פעם היה צדק, צדק תרדוף, עכשיו זה ביבי, ביבי תרדוף. קציני מודיעין לא למדו אסלאם, לא למדו מזרח תיכון, לא למדו התראה, וזאת חרפה שאי אפשר היה לדמיין. האם ניצחנו או הפסדנו את המלחמה בעזה? אי אפשר לענות כן על השאלה שלך. הוא מרים טלפון למזכיר הצבאי של ראש הממשלה, נתניהו. גיא אומר להם, זה הולך למלחמה, ואנחנו לא ערוכים. כמה זמן לפני? השיחה הזאת הייתה ב6 לאוקטובר. חמאס היום על הרגליים, שולט שליטה מלאה ללא מצרים. הקונספציה לא זזה. אותו דבר, אנחנו חוזרים לתרבות השקט והשקר. יש לך איזה רגע ככה אישי עם נתניהו שאתה יכול לספר עליו? דווקא נתניהו. ברוכים הבאים לחבר הכנסת הלוי. אנחנו נמצאים פה בפודקאסט של הקו המחבר מבית שיש גן עדן, ואנחנו נתחיל ישר לעניין עם חבר כנסת שנמצא והיה בוועדת חוץ וביטחון, שמקדיש 24/7 ממה שאני שומע מהסביבה שלו לנושא ביטחון. ורציתי לדחות את השאלה הראשונה, שמבחינתי שאלה שכוללת הרבה דברים. האם ניצחנו בעזה? בדיוק קראתי אתמול כותרת על הכנסה של קטר וטורקיה. אז האם עכשיו, אחרי שנתיים ומשהו של מלחמה, האם ניצחנו או הפסדנו את המלחמה בעזה? קודם כל תודה על האירוח כאן. אני אמנם אחרי, ברוך השם, וגם עם 6 ילדים מקסימים, ושמח מאוד להיות בו, במפעל הזה, שהוא המפעלים היותר חשובים לעתיד המדינה שלנו, וירבו כמותכם בישראל. אני חושב שכל זה מתחיל מהגדרת ניצחון. כלומר, אתה שואל האם ניצחנו בעזה, אז כמו יהודי טוב צריך להחזיר לך בשאלה מה זה ניצחון, אסף. אוקיי. מה זה ניצחון? ובעיניי ניצחון הוא הכרעה. כלומר, אמת המידה הכי, למעשה היחידה הרלוונטית במלחמה, היא אמת המידה של הכרעה אסטרטגית. כלומר, יכולים להיות הרבה מאוד הישגים טקטיים, והיו הרבה מאוד הישגים במלחמה הזאת, היו הרבה פגיעות בחמאס, אבל לא בכך מודדים מלחמה. מלחמה מודדים האם הכרעת את היריב, והאם קיבעת את ההכרעה לדורות, כלומר יצרת ניצחון שהוא לא דבר זמני או בר חלוף, אלא ניצחון שהבסיס שלו הוא קבוע. במובן הזה, אי אפשר לענות כן על השאלה שלך. לא הכרענו. אי אפשר לענות כן. אני אומר לך יותר חמור מזה, לא רק שלא הכרענו, מעולם לא הוגשה לקבינט על ידי הרמטכ"ל תוכנית שהיא תוכנית הכרעה. כלומר, מעולם לא הוגשה בפועל, פיזית. כאילו מעולם, מה זאת אומרת? מלחמת ששת הימים? זה אומר שב-20 לאוקטובר... בנוגע למלחמה הזאת. אני אומר למלחמה הזאת. ב-20 לאוקטובר, השר גלנט, שר הביטחון לשעבר, הציג לנו, חברי ועדת חוץ וביטחון, ביום שישי בקריה, את התוכנית. היא הייתה הכל חוץ מתוכנית הכרעה. זה באיזה תאריך היה? 20 לאוקטובר 2023, 13 יום אחרי הטבח. בפועל ב-27 לאוקטובר מתחיל מה שנקרא תמרון. אם אני אלך פה לחדר עריכה, זה לא נקרא תמרון. כן? אבל עם כל השמות, תמרון וענני אבק, עם כל מסירות הנפש, האמירה שלי כאן היא לא ביקורתית כלפי החיילים כמובן, שמסרו את הנפש, הם העתיד. עליהם אני בונה, ובהם מצאנו הרבה מאוד, לא רק מסירות נפש, מחויבות עמוקה, הבנה יותר טובה של מי זה האויב ואיך ולאן הולכים. אבל בסדרת הפיקוד הבכיר, זו שעמלה על התוכניות, זו שהניחה אותם בפני שולחן הקבינט, מעולם המושג הכרעה לא היה קיים. כלומר, הייתה כותרת, 7 לאוקטובר בלילה, מתכנסת הממשלה, מתכנס הקבינט, אחר כך הממשלה, וכותבים בסעיף הראשון, השמדת היכולות הצבאיות והשלטוניות של החמאס. עכשיו בוא נדלג, כמו שאתה אומר, יותר משנתיים, קדימה בסרט שאנחנו כבר מכירים, הסרט המדמם שאנחנו מכירים. שאל את עצמך, אסף. ישאל כל צופה שצופה בנו עכשיו, ישאל האם הושמדו היכולות הצבאיות והשלטוניות של חמאס. התשובה היא לא. חמאס היום על הרגליים, שולט שליטה מלאה ללא מצרים. ללא מצרים. אגב, הרבה יותר חזקה מאשר שהייתה לו ב6 לאוקטובר, על האוכלוסייה ועל המשאבים. הרבה יותר חזקה. הרבה יותר חזקה, אבל עם פחות נשק ופחות... פחות שטח. אוקיי. יותר נשק, יותר לוחמים, יותר חומרי נפץ. רגע, זה עכשיו אתה אומר את זה עם מידע שכאילו ידוע שיותר נשק... כל מי שקורא את הדוחות של פיקוד דרום, מכיר את הנתונים שאני אומר, את הדוחות המודיעיניים, הסודיים של פיקוד דרום, יודע ומכיר את מה שאני אומר. השורה התחתונה היא כזו. מבחינת היכולות השלטוניות של חמאס, חמאס שולט שליטה מלאה. שוב אני אומר, באותם 1.5 מיליון אנשים, במשאבים הרבה יותר גדולים, על שטח יותר קטן. זה, אני לא... על שטח יותר קטן, שאגב הולך ומתרחב על פי תוכנית טראמפ. הזכרת את קטר וטורקיה, את השכפץ הגדול שחמאס קיבל בהסכם הזה. זה 2 שכפצים גדולים, גם קטר וגם טורקיה.
וגם מבחינת היכולות הצבאיות שלו. לכן לומר, הכרעה זו כניעה או חיסול של האויב. זה המשמעות של אז יש איזה מישהו בטיקטוק ששואל אנשים, האם ניצחנו את החמאס בעזה או הפסדנו? הוא שואל ככה שאלה פשוטה, אז כאילו התשובה זה שהפסדנו? התשובה היא שזה לא נקרא ניצחון, כן. התשובה היא שפגענו בחמאס, את כל הפגיעות האלו חמאס שיקם. טוב מאוד שאנחנו נמצאים היום ברכס ה-70, כן, כלומר אותה שורת גבעות נקרא לה, ששולטת מבחינה טופוגרפית על העיר עזה, ועל העיר עזה ודרומה, כלומר והשליטה הזאת אמורה להיות לטווח ארוך? אז קודם כל לפי תוכנית טראמפ לא. הבנתי. לפי תוכנית טראמפ התשובה היא לא, לפי סעיף 17 תוכנית טראמפ לא, ברור, טוב מאוד שהממשלה עומדת איתן בהקשר הזה ונלחמת על זה, אבל זו לא תוכנית טראמפ. אני לא הגעתי באותו יום שישי לכנסת כשהגיע הנשיא טראמפ, כי אני לא יכולתי למחוא כפיים לתוכנית הזאת. אתה לא היית שם. לא הייתי שם, נכון. לא הייתי. יש דייטים שאתה לא מגיע. אם אתה יודע מראש שאין סיכוי לדייט. על מה מדובר ובמי מדובר ועל מה מחיאות הכפיים. אני לא יכול למחוא כפיים על תוכנית שמשמעותה היא הותרת האידיאולוגיה הרצחנית הזאת בשלטון. הרי מה הבעיה העיקרית שלנו בעזה? רגע, אני לפני זה. אני רוצה להגיע למצב של התוכנית. יש תוכנית, אתה אומר גלנט הציג אותה, מבחינתי גלנט זה כל חברי הקבינט, זה כל הדרג המדיני. נמצאת, ברור, אושרה בקבינט. בדיוק. עכשיו, הצבא, מה שנקרא הדרג הביטחוני, הכין את התוכנית, הביאו את זה לדרג המדיני, שכנראה אמר להם, כאילו, מה הציפיות שלו מהם. איך זה קורה שאף אחד לא אומר, חבר'ה, אנחנו נמצאים פה בתוכנית שלא אמורה להכריע, כאילו, אני לא יודע, אני זוכר את פייגלין אומר שזה יהיה עוד סבב, אני אומר לך שאני לא האמנתי, אמרתי, זהו, חמאס בטוח יכריעו אותו אחרי הדבר הזה, אז כאילו, איך אף אחד לא אמר, לא קם ואמר, חבר'ה, אנחנו עושים פה תוכנית שלא תכריע את החמאס. אז אני לא ידעתי שאתה עושה פודקאסטים כאלו, לא, אני לא עושה הרבה. שחורגים מהסוגיה שבגינה הקמת את המפעל החשוב הזה, אבל אתה מוזמן לראיין אותם, כלומר, אני לא דובר, שאני לא חבר קבינט, לא דובר של השרים, אני לא רק ממליץ לך, אני חושב שחובתך לעשות את זה, כלומר, לאו דווקא בשליש גן עדן, אבל בגדול, אם אנחנו רוצים להפוך את הארץ הזאת לגן עדן, שזאת המשימה שלנו, ולא רק שליש, ולא רק רבע, אלא את הארץ הזאת, אז ברור שאי אפשר להותיר את חבל המולדת הזה, את עזה עם השטן הנאצי הזה, בשלטון, ולכן ברור שדרושה הייתה תוכנית הכרעה, ואני חושב שראוי לשאול את השרים, אני חייב לומר, גם אני שאלתי וגם אני התעניינתי, ולא היה, אני משתמש בכלים הפרלמנטריים שלי, אני חבר כנסת. השתמשתי בכלים שיש לי, בכל הכלים שאני מכיר, הפרלמנטריים שלי, שאילתות, דיונים בוועדה, דרישות, פיקוח, מכתבים, פקסים אדומים, כל מה שהיה לאל ידי, כדי לנסות להשפיע על כיוון הספינה, זה לכיוון של הכרעה, שזה מה שצריך להיות במלחמה. בפועל אתה שואל, השאלה היא מעולה. השאלה היא מעולה, כלומר, היא נוראית, היא מצמררת. באיזה מצב אנחנו נמצאים היום, אסף? באיזה מצב נמצאים היום? רק תחשוב על גודל החרפה, שאנחנו אחרי 2 וכמה חודשים, 2 ו3-4 חודשים, וחמאס על הרגליים, מישהו דמיין כזה, איך אמרת? נכון, חילול השם גדול. זה הרגשה שלי, כאילו. נכון, זה חילול השם גדול. כאילו מצד אחד שאתה רואה קידוש השם לכאורה במלחמת 12 הימים ובביפרים, כאילו ככה אני הרגשתי, אולי תגיד לי שגם שם לא הכנו, אני לא יודע, אבל שם הרגשתי איזה סוג של איזה קידוש השם, ופה אני מרגיש סוג של איזה חילול השם, שכאילו הייתי מעדיף לכאורה, יגידו לך, לא יודע מה, באופוזיציה וכאלה כבר היה עדיף הרש"פ, אני לא יודע, עכשיו אתה בטח תגיד לי שלא, אבל כאילו מבחינתי החמאס זה כאילו הכי גרוע, למה הוא נשאר שם? כן, חמאס והרש"פ זה אותו דבר, זה לא משנה, אין דבר כזה רש"פ, כן, יש דבר כזה פתח, רשות פלסטינית זה סתם הגדרה ריקה. אבל באמת זה אותו דבר? כן, זה אותו דבר, כן, ודאי, זה אותו דבר, שניהם נשענים על האידיאולוגיה של האסלאם הרדיקלי, ששואף להשמדת ישראל, זה נכון לרמאללה, זה נכון לעזה, זה נכון לדמשק. זה נכון גם לקטר וטורקיה? זה נכון לקטר, זה נכון לטורקיה. טורקיה עומד בסוף הרמדאן השנה, מר ארדואן, ואומר, צריך להביס ולהמלל את ישראל, הוא אומר את זה בשם הדת, הוא אומר את זה בטקס דתי, פומבי, הוא, המשפחה שלו שהיום מעורבת באסלאם קיצוני בכל העולם, עם שאיפות לכל העמים הסוניים כדי להחזיר אותם למגמה הזו. קטר, שהיא אימפריה טרור בכל מובן, אימפריה טרור, לא רק טרור ישיר, זה אימפריה טרור תקשורתי של אל-ג'זירה, ואימפריה טרור אינטלקטואלי בהשקעה שלהם באוניברסיטאות, בעמדות ובכיוונים הכי רדיקליים וכו'. ואימפריה טרור כלכלי, וזה ברור לגמרי. לכן, אני אומר, כל מקום שהאידיאולוגיה הזאת שולטת, זה שורש הרע. והעובדה
לא הונחה תוכנית כדי להכריע. אני חושב שבעזה לא רק אנחנו נבחנים, אלא גם העולם המערבי כולו ייבחן, כי האויב של העולם החופשי זו האידיאולוגיה הזו. ואם היא מצליחה ליזום טבח מהסוג הזה, לשחוט כאן ולהזרים פה נהרות של דם יהודי, ולשרוד, ולעמוד על הרגליים, ולהיות גיבורי העולם המוסלמי. מי זה היום יחיא סינואר, יימח שמו? הוא עז-א-דין אל-קסאם בכל הרשתות הערביות. מה זה קרנות, מה זה הכסף של החמאס, שכל הקרנות שלו, הזכאת, הצדקה מתפוצצות בכל העולם בכסף? למה הם הגיעו לממדים כאלו? הלקח הזה יכול להילמד. ילמד, אין שום ספק. ילמד בקבוצות אסלאמיסטיות בדרום צרפת, ילמד באנגליה, ילמד ייתן השראה לאסלאמיסטים. ייתן השראה, נותן השראה היום, ולכן בעזה ייבחן המערב, ובעזה תיבחן ישראל, ובעזה הייתה צריך... זה, כמו שאתה אמרת שתי מילים הכי מדויקות. זה חילול השם שאין כמותו. שאנחנו אחרי טבח כזה לא הכרענו את חבורת הרוצחים והאנסים האלו, ועל מי מדובר? לא על צבא, אני מדבר מבחינה צבאית קודם כל. לא על צבא שיש לו טנקים, מטוסים, סייבר, לא יודע מה. ולא הצלחנו להכריע אותם. ולכן, לקרוא לזה ניצחון אי אפשר. מה שכן צריך זה להפיק לקחים ולהתכונן ולהיערך לפעם הבאה. כיוון שהיא לפנינו, והיא תקרה, במוקדם או במאוחר, אין שום מנוס משליטה ישראלית במרחב הזה, שום מנוס. שליטה ישראלית. רגע, לא ניסו אבל איזה קטע שהייתה איזה קרן אמריקאית, שרצינו לחלק את המזון ולשלוט. אם אני מבין נכון מה הכוונה שליטה ישראלית. שליטה ישראלית זאת אומרת שאתה שולט על כל מה שנכנס, כל מה שיוצא, ולא יודע, שולט על האזרחים. מה זה אומר שליטה ישראלית? שליטה ישראלית זה... כמו ביוש. כמו בעברית, לא. אוקיי. שליטה. שליטה מלאה. זה אומר שאתה שולט על המרחב. זה אומר שאין חוברת שקוראת לרצח יהודים, כמו שקורה היום ברמאללה, אפרופו רש"פ, התאוג'י, בתוכנית הלימודים, שהיא מאדירה רצח יהודים, מעודדת, עושה דמוניזציה ליהודים, קוראת לטרור וכו' וכו'. בעזה זה עוד יותר חריף, עם קובץ לימודים אסלאמי מאוד אנטישמי במובן האנטי-ישראלי. וזה שאתה שולט בחוברת, אתה שולט בשק המלט שלא ילך למנהרה, אתה שולט בברזל כדי שאחרת הוא יהפוך לטילים, אתה שולט בגנרטורים כי אחרת הם יהפכו למקורות כוח לתת קרקע ומהם יגיחו. אתה שולט, שליטה. אגב, הייתה שליטה מ-67 עד הסכמי אוסלו. אפשר לדבר על המודל בדיוק, האם יהיו מנהלים ערבים לערים או לא יהיו וכו' וכו'. זה פרטים. בגדול, ישראל צריכה לשלוט בחבל ארץ הזה, לא רק בשל העובדה שהוא חלק מהגבולות הארץ, וחלק מהגבולות הבינלאומיים שלנו, וחלק מארץ ישראל, והוא חבל מולדת לכל דבר, גם קודם כל בגלל זה, כי זה הזכויות שלנו, זה הקושן שלנו, וזה שלנו. ודבר שני, אין שום אפשרות לחיות עם כיס, שזה האסון הגדול מבחינה אסטרטגית וביטחונית בהסכמי אוסלו, שנוצרו כיסים אקס-טריטוריאליים בתוך המולדת שלנו, ברמאללה, בבית לחם, בכל המקומות הללו, שם מתחיל ושם נגמר העניין. אם הם שולטים, התוצרים, לא חשוב אם זה סכין מטבח או נשק גרעיני. ברגע שהאידיאולוגיה הזו שולטת, שזו משימת חייה, כמו שכתוב בצ'רטר של החמאס. ובסוף יבוא השביל העשירי הבא, כי אי אפשר תמיד למנוע את כל לא, כי לשם הם מכוונים. לא, כי הכל מוכוון לשם. אין ברצועת עזה בית חולים, באמת. כאילו, יש בית חולים. אבל הכל משרת מטרה אחת. רק דבר אחד. ולכן יהיו מחסני טרור, ולכן הרופא עם הגלימה הלבנה יזריק למוות, ירצח את נועה מרציאנו, השם יקום דמה, ולכן בכל כיתה יש מחסן טילים מתחת, ובכיתה עצמה כמובן מלמדים איך להשתמש בזה, מינקות ועד בגרות. אין לו חמאס ברצועת עזה. אז השאיפה שלך, שאולי, אם אני מבין... רגע, ולכן עד היום, רק כדי להשלים את הרציונל, עד היום, וזה באמת נשמע נורא, ואתה צודק שאתה מזדעזע מזה, ושאתה אומר חילול השם, וזה חילול השם שאין כמותו ממש, וזאת חרפה שאי אפשר היה לדמיין ב8 לאוקטובר, ב9 לאוקטובר, ואני ראיתי את זה בעיניים ב20 לאוקטובר, תוך כדי ששר הביטחון מציג לנו, ואני רואה את החרפה הזאת, ובאמת משתגע, כלומר זה אירוע שאי אפשר לדמיין אותו. אני עמדתי שם, ישבתי בצד מכונס, מסתכל, שומע, מוצא את עצמי מתקשר בערב שבת לרם בן ברק, איזה חבר כנסת מיש עתיד, שהוא התנגד לתוכנית מסיבה אחרת. אמרתי, אולי נשתף כוחות, כי אמרתי, זה לא יעלה על הדעת, הדבר הזה הוא בלתי מתקבל על הדעת, שמדינת ישראל, אחרי 7 לאוקטובר, יהיו כותרות, השמדת היכולות, אבל התוכנית לא מוכוונת לשם בכלל. לא מוכוונת, אני אומר לך יותר מזה. אתה יודע, אותי הוציאו מוועדת חוץ וביטחון. כן. אחרי שהציגו את תוכנית מרכבות גדעון, שאני כל כך
חיכיתי, כי אמרו, התחלף רמטכ"ל, התחלף נשיא בארצות הברית. רגע, רק שיהיה ברור, בכבוד גדול זה מתי שגדעון סער, בערך בתקופה שהוא לא קשור לגדעון סער. לא, אני יודע שלא קשור, זה מזכיר לי, זה הקונוטציה. הוא נכנס לממשלה, ואז אמרו שהם רוצים להפסיק, לדעתי, אם אני מבין נכון, את שיטת הפשיטות, ולעבור למודל שאנחנו כן מחלקים... 3 דברים השתנו, גם הקואליציה התחזקה יותר, התרחבה, גם נכנס רמטכ"ל חדש במקום הרצי הלוי, נכנס אייל זמיר, וגם נכנס נשיא חדש בארצות הברית, עם שערי הגיהנום וכל מה שהוא אמר והציע. עידוד הגירה. וכו' וכו'. וכל זה הוביל למצב שלכאורה תנאים, ואני לא מזלזל בתנאים. אני והייתי שותף, או לפחות הכרתי, נקרא לזה ככה, את הלחצים, את מסכת הלחצים שהופעלה על ישראל במלחמה בתקופת ביידן, אז אני לא מקל ראש בזה. אמרתי לך קודם, תשאל אותם, תשאל את הקבינט, תשאל את השרים, תשאל את לא, אבל הלחצים לא היו ב-20 לעשירי. ב-20 לעשירי, אתה עומד שם לבד. לכאורה, כל המומחים אומרים שזה יכריע את החמאס, ואתה, לא יודע, זה יפה שהיה לך את הביטחון לחשוב אחרת מכל המומחים. כי אתה היית חדש בוועדת חוץ וביטחון, אם אני מבין נכון. נכון, אבל אני אומר לך, אני סחבתי נפשית על עצמי את העובדה שלפני ה-6 לאוקטובר, גם חשבתי שהם מדברים שטויות, אבל אז שתקתי. כי אמרתי, הגיע הרמטכ"ל, היה לי חודשים ספורים בוועדת החוץ וביטחון לפני ה-7 לאוקטובר, אני לא זוכר, 4 חודשים או משהו כזה. נכנסתי לכנסת, לא נכנסתי מיד לוועדת החוץ וביטחון, קצת אחר כך, וראיתי ובא הרמטכ"ל, והוא אומר, ובא איזה בכירי אמן, והם אומרים, ובא נציגי השב"כ, ואתה אומר, רגע, איך אתה אומר, חבר כנסת חדש, ופה הם מדברים כולם, ולכולם יש פלאפלים על הדרגות, ואני מקסימום אכלתי פלאפל, לא מעבר לזה, ובקיצור, אז אתה שותק, ואני לא סלחתי לעצמי על העניין הזה, כיוון שאני בזמן אמת חשבתי שהם מדברים שטויות, שהם אומרים חמאס מורתע, והכל זה עניין של כסף, ומאבקים חברתיים עם הג'יהאד האסלאמי, כל תפיסת העולם שעמדה, או תפיסת הביטחון, קונספציה שעמדה ביסוד ה-7 לאוקטובר, שצה"ל אמר, זה רק כסף, זה רק מעמד חברתי, לא שווה להם לסכן את זה לחמאס, לא את הכספים שיש להם, לא את השליטה שיש להם ברצועה, הכל זה. וכל זה הפוך לגמרי מהתזה שמובילה את החמאס. כלומר, מי שמבין את האויב, ומנסה להבין את האויב במובן הרחב, כלומר, את התרבות שלו, את המהות שלו, את האידיאולוגיה שלו, ואת היכולות שלו. כל זה, איך אומרים, לא עלה ברדאר, לא נכנס בכלל למסכים של 8200, כי היה גבולות גזרה של המחשבה. והמחשבה הייתה, הם לא יסכנו, יש פה ושם, אולי איזה מבצע שצריך לעשות, יש זה, אבל בסך הכל תם עידן המלחמות, והכל פה קצת טרור, קצת שמה. ניהול סכסוך. אבל זה ניהול סכסוך, אבל אני אומר, בגדול הם תפסו את האויב כמטריאליסט, רוצה כסף, לא יסכן. עכשיו, אצלהם זה בדיוק הפוך. התזה של האסלאם הרדיקלי, מהות התזה היא שכל העולם הזה בא לשרת את אללה, ובא לשרת את האידיאולוגיה. כלומר, המטריה משרתת את האידאה, ולא הפוך. הבנתי. ולא הפוך. הכסף, כל זה, הוא לא נחשב. כל זה נועד לשרת את אללה. בסוף יש מטרה, וזה השמדת ישראל, ואז כאילו השלטת האסלאם, כאילו? בדיוק. כניעה והשלטת האסלאם. כניעת האדם, בשביל זה צריך להשמיד את ישראל, בשביל זה צריך להכניע את העולם, ולהשליט, כמו שאתה אומר, את השריעה על כל העולם, וכו' וכו'. ולכן הכסף הוא לא רק שהוא לא... אין להם עניין לשרוף סתם, מה שנקרא. לא רוצים סתם שאז... זה ישרת המטרה שלהם. אם זה משרת, זה מצוין. כן, זה מצוין. ולכן, זאת הייתה הטעות, ואני סחבתי את זה. ולכן ב-20 לאוקטובר, כשאני מגיע, ולאורך כל השנתיים האחרונות, התוכנית היא לא מוכוונת הכרעה. עכשיו, זה נוגע ליסודות, אנחנו פה עוברים מדבר לדבר, אבל זה נוגע באמת ליסודות של צה"ל. איך הגענו למצב כזה? שכמו שאתה אומר, כל הגורמים הביטחוניים, שב"כ, מוסד, צה"ל, מל"ל, כל אלו עומדים מול הפקקטי חמאסניקים האלו, ולא מעלים על דעתם להכריע אותם. כלומר, לא מעלים תוכנית שהיא תוכנית הכרעה. לא יודעים, לא רוצים, לא מסוגלים. תכל'ס, זה השורה התחתונה. והנה, אנחנו פה 2.5 עוד מעט לטבח הזה. וחמאס על הרגליים, והוא לא על הרגליים בערך. הוא לא על חצי רגל. הוא היום בסדר כוחות שלא היה לו מעולם. כמות הלוחמים, זה מפתיע מה שאתה אומר. כמות זה ידוע כאילו שהוא עכשיו כאילו יותר חזק מאשר בעבר? זה משהו שהוא... אני אומר לך את העובדות. כל מי שירצה יאמר לך את הידוע, יסתיר ממך את הידוע. העובדות הן שחמאס נמצא היום עם סדר כוחות וסדר חומרי נפץ וכו'. נכון, על תא שטח יותר קטן, וטוב שאנחנו בזה, וטוב שנלחמנו, אחרת הם היו מגיעים לקריית גת ואשקלון. אני אומר לכל ההורים שלפעמים זה קשה לי להיות בשבעות, והיה לי קשה, וזה ברור שזה קשה שאתה בא מהעמדה הזאת, אבל ברור שלא לשווא
נלחמו עם הילדים שלנו, האחים שלנו, לא בגופם, היו עוצרים את המפלצת הנאצית הזאת, הרי מה שקרה בבארי ובכפר עזה היה קורה ברמת גן ובפתח תקווה ובתל אביב ובירושלים, זה ברור. אז לכן, כל מי שמסר את הנפש על קודם כל לעצור את הדימום השוטף הזה, זה מצוין. אבל הדיון הגדול הוא דיון בהכרעה, לא רק בלעצור את המסע הרצחנות הזאת, אלא להכריע אותו, כדי שהוא לא, איך כתוב בהחלטת הקבינט, שלא יהווה יותר סיכום. שם אנחנו לא נמצאים. צריך להבין מאוד לעומק למה אנחנו לא שם. אני במרכבות גדעון, הגיע שר הביטחון לוועדה. והיה לי כל כך הרבה ציפיות. זה ישראל כץ היה. עכשיו אני מגיע עוברת כבר שנה וחצי. ואני לאורך כל שנה וחצי האלו, בכל זאת, אתה יודע, משתגע מהתוכניות הנוראיות, מה שקראת התוכנית הפשיטות. אבל בכל זאת, אז יש רמטכ"ל ויש נשיא ארצות הברית, שבאמת היה ממשל מאוד עוין לישראל, וראיתי את הלחצים, לא יכולתי להתעלם מזה לגמרי. יש פה לחצים, וראש הממשלה עמד בלחצים כבירים בתקופת ביידן. ואחרי כל זה, ואז הם מתחלפים בעלי התפקידים, ואתה אומר, הנה, עכשיו נכריע, עכשיו נגיע למשהו. אז אני מגיע לוועדת חוץ וביטחון, ומציגים לנו את תוכנית מרכבות גדעון, ואתה רואה לפניך תוכנית שהיא עוד פעם סבב, עוד פעם פשיטות, עוד פעם כלום. אין פעם כלום. עכשיו, זה לא סתם פשיטות. למה זה פשיטות, אסף? דקה נתעכב על זה. כן. לא, ואז התפוצץ, ואז כאילו לא יכולתי להצביע, הצבעתי נגד באמת. אי אפשר היה להצביע בדבר כזה, לשלוח את החיילים שלנו. ואז הוציאו אותך מוועדת חוץ וביטחון. ואז הוציאו אותי, כן, נכון. החזירו אותי כממלא מקום, שבועיים אחר כך, אבל הוציאו אותי, וזה באמת חילול השם נוראי, שלא יכולתי להצביע בעדו. לא יכולתי להצביע בעדו. כי מה, הרגשת שאנחנו שולחים חיילים למטרה, שהיא לא תכריע. תמיד תשאל את עצמך, מה התכלית המבצעית. זאת שאלת היסוד. בכל מבצע, בכל דבר בחיים. סוף מעשה, המחשבה תחילה. מה התכלית? והתכלית המבצעית לא הייתה הכרעה, הייתה פגיעה בחמאס. בסדר? על כל פגיעה, החמאס שיקם. הרגת להם 10 חיילים, לוחמים, הם גייסו 20. גייסו 20. כן. לקחת להם, אני יודע, מנהרה, פוצצת מנהרה, שמת אמולסיה, פוצצת מנהרה. הם חפרו 2 מנהרות, כמו שהחטופים שלנו תיארו, אבל לרוחב כל רצועת עזה. הורדת להם מחרטה. כל מקום שהיה דלק, תאמין לי, לאורך כל השנתיים ברצועה. כל מקום שהיה דלק, היה חשמל, היה מפעל נשק. לא היה מקום אחד שלא. זה מה שהם יודעים. הייתה מחרטה, זו משימת חיים. לשם זה מוכוון, כל המערכת, כל הכספים, לא משנה מאיראן, מקטר, כל מוכוון לדבר הזה, ולכן כל זה מתבצע. ולכן, אי אפשר היה להצביע בעד זה. אני באמת משתאה לרעה, כלומר, לא יכול להבין איך מישהו, לא משנה, שר, רמטכ"ל, אחרי שנתיים של מלחמה, בכלל מציע תוכנית שהיא לא תוכנית אחרת. הוא יכול לומר, תראו, זאת הדרך להכריע, עכשיו יש לכם עוד שיקולים, יש עוד מגבלות, זה ייקח זמן, נעשה את זה בשלבים, כל אלו דיבורים ענייניים וראוי לדון בהם בזה. אבל לא יכול להיות שאדם במלחמה מציג תוכנית שלא תוכנית אחרת. איך זה קרה לנו? אני לא דובר, כמו שאמרתי לך, של שרים אחרים או של צה"ל או של זה. אבל אני כן יכול לומר לך שככל שירדתי לשורשי העניין, מסתבר שבצה"ל אין מלחמה. כלומר, שאתה פותח, פתאום מנסה להעמיק, מנסה לשאול את הקצינים הבכירים, ומגיעים אלופים לוועדת חוץ וביטחון. ואתה שואל אותם, מה זה מלחמה? מה זה ניצחון? מה זה הכרעה? ומסתבר שבעולם המושגים הצבאי שלהם, יותר נכון להגדיר אותו פוסט-צבאי, אין מלחמה, אין אויב. כלומר, כל התיאוריה הזאת של צבא קטן וחכם, של אהוד ברק בשנת 2000, היא לא הייתה איזה משהו, תצורה פרקטית כזאת, בואו נעשה משהו קצת יותר מתוחכם, בנסיבות הטכנולוגיות או בנסיבות, לא. זו תולדה, האמירה הזאת היא תולדה, שבעצם אין יותר אויב, אין יותר אויב, לכן אין אויב, כי פרץ השלום. מה יש? יש 2 תתים, טילים וטרוריסטים. 2 תתים. אז טילים אנחנו צריכים... אז הכל ברמה הטקטית. במעגל שני, מעגל שלישי, טילים יכולים להיות מסוכנים, אז מדי פעם צריך להפציץ, או מוסד יטפל בהם, או חיל האוויר וכו' וכו'. טרוריסטים יש, אז צריך לעשות פשיטות. למה עושים פשיטות? למה עשו תוכנית פשיטות? כי זה מה שהם ידעו. כי בצה"ל אין צבא. אבל כל אדם מבין שברגע שהחמאס מביא להם את האוכל, וביד אחד אתה מביא לו את האוכל, והוא נותן להם את האוכל, אז כל ילד בן 15, בשביל להביא אוכל למשפחה שלו, יהיה טרוריסט, כאילו זה לא... זה ברור, לא, אבל אני אומר, יש טרוריסטים ואין צבא מבחינתם. אין צבא יבשה. למה אין צבא יבשה? למה עומדת ועדת וינוגרד, אחרי מלחמת לבנון השנייה, ואומרת, איך אומרת המשנה, על 3 דברים העולם, על 3 דברים צה"ל עומד. כן, זה אני מתמצת לך את וינוגרד בצורה קצת פשטנית, אבל בכל זאת. על 3 דברים צה"ל עומד, על חיל האוויר, מודיעין. על מודיעין,
ועל מבצעים מיוחדים. אין צה"ל, אין צבא יבשה, אין מלחמה, אין תמרון, אין כלום. יש חיל האוויר, מודיעין ומבצעים. למה הם עושים את זה ככה? זה לא בגלל, זה לא איזה שינוי, כמו שאמרתי קודם, זה לא שינוי תצורה, זה בגלל שאין אויב. אין אויב. מה זאת אומרת שיש טרוריסטים, הכוונה? אין אויב, אין חברה, אין מדינת עזה שהיא אויב. יש אינדיבידואלים. עושים להם פליליזציה, אומרים, הם קצת טרוריסטים, צריך לטפל בהם. אז מה עושים מול טרוריסטים? לא משנה, בלבנון קוראים לו לטרוריסט רדואן. מנטרלים, או עושים פשיטות. אז מודיעין הפך להיות, כל אנשי המודיעין, וכל מי שפה ב-8200 וכו', או בכל מיני מכלולי הפעלה יודע על מה אני מדבר, הם הפכו להיות למשך שנים בנקאים. הם בנקאים. באיזה בנק? בנק המטרות. מה תפקיד המודיעין היה? מה תפקיד מודיעין קלאסי? תפקיד מודיעין קלאסי זה להכיר את האויב, לאפשר התראה, כמו שצריך ממלחמה. לא היה מודיעין כזה במדינת ישראל. הם לא למדו אסלאם. היה, לא פנחו אותו. לא, הנה אני אומר לך, קציני מודיעין, עזוב לא יודעים ערבית. לא למדו אסלאם, לא למדו מזרח תיכון, לא למדו התראה, שזה מקצוע, כאילו אני שואל בוועדה, מגיע בכיר מאוד במודיעין. והוא מתאר לי איך בהכשרות, אני אומר את זה כי זה הותר לפרסום בדוח שהוצאתי בוועדה, הייתי ראש הוועדה, לפני שהוציא אותי, מרכבות גדעון, ראש הוועדה לתפיסת הביטחון בבניין הכוח, והוצאתי דוח על ההכשרות בצה"ל, שזה לב הדבר. שואל אותי אם צריך תיקון, איך אפשר לתקן? זה לתקן את עולם המושגים, מושגי היסוד, בדיוק את תהליכי ההכשרה בצה"ל. והוא עומד, והוא אומר, אנחנו במודיעין, עד 7 לאוקטובר, באמת לא למדנו להתריע. אמרתי לו, אתה יכול להקריא עוד פעם? הוא מקריא שוב, זה שקף. לא היה לימודי, לא הייתה התראה במודיעין. אני אומר לו, מה המודיעין קלאסי עושה? ב5,000 שנה האחרונות, כאילו, לא משנה אם זה עם הצופה בתנ"ך, או משקפת, או 8200 והאזנות לרשת האדומה, ולרשת הזאת, ולרשת אחרת. מה עושה מודיעין אם לא מטריע? אז מה כן עשיתם? דבר שני, לא למדנו מזרח תיכון ואסלאם. בכל הכבוד, כאילו, אנחנו לא חיים בשוויץ. האויבים לפחות, אתה יודע, בהסתברות אסף, לא היה אויב. היו אנשים בודדים. לכן, בגלל שזו הדיאגנוזה, אז גם הפרוגנוזה, גם הפתרון, או גם פתאום שהייתה פשיטה כזאת, הם אמרו, לא סתם היינו תקועים מ6:30 עד 2. לא סתם חיל האוויר היה בהלם. זה לא היה בבנק האפשרויות. לא, כי אין מלחמה באפשרויות. אז מה יש? פשטו. אז נכון, זה היו הרבה אנשים, אבל זה אינדיבידואלים, זה טרוריסטים שפשטו. איך אנחנו מתקנים דבר כזה? אנחנו עושים פשיטות. עכשיו יקראו לזה תמרון, יקראו לזה מלחמת 7 לאוקטובר, מלחמת חרבות ברזל, בסוף זה אוסף פשיטות. כלומר, חזרו למב"ם, חזרו למה שהם יודעים. מה הם יודעים? מערכה שבין מלחמות. חיל האוויר, בנקים של מטרות, לא ידעו מה זה האויב. לא ידעו להכריע וגם לא ידעו לנצח. אז אולי העלית לי איזו שאלה, בדיוק, הגיע לנו איזה אורח בכנסת בשבת, ישבנו כזה, איזה סוג של איזה פרלמנט כזה, ככה לפני הארוחה. בקידוש, בין שחרית למוסר. כן, ואז הוא אמר, תקשיבו חברים, היה בגידה. כאילו, היה בגידה, לא הגיוני שחיל האוויר, וכמו שאמרת עכשיו, לא הגיוני שלא טיפלו בכל מה שהיה שם. הוא אמר, אני לא יכול להסביר את זה, חוץ מבגידה של ראשי ארגוני הביטחון, ואז התחילו שם ויכוחים. אז אני לא יודע, אז אולי אתה, קודם כל בתור חבר ועדת חוץ וביטחון, לא יודע, אם זה נעים להתייחס לדבר הזה, כי אולי, או שזה ינקה, או שזה יעלה את השאלות, אני לא יודע מה דעתך לגבי זה. כאילו, אני אמרתי לו בעיניי, לא יודע, לא נראה לי הגיוני שכולם בגדו, אפשר לחשוב על קונספציה, אפשר לחשוב על כל מיני דברים אחרים. השאלה מה, לא יודע, בתור מישהו שהיה בוועדת חוץ וביטחון, אם יש לך איזה תשובה לשאלה הזאת. אני עדיין בוועדה, משתתף בכל הדיונים. אני חושב, קודם כל אני מאוד מאוד מקווה שלא. מאוד מקווה שלא. אבל אתה לא אומר לא. מאוד מקווה שלא. כאילו זה יכול להיות אבל ברמה מערכת. אני חושב שלא צריך ללכת למחוזות הקונספירציה שלפנינו הקונספציה. אגב, היא יותר חמורה מקונספירציה. מה זאת אומרת? יותר חמור, הרי לפעמים יש בגידה. בגידה היא דבר חמור מאוד כמובן. אז יש אדם מסוים שבגד, או אדם מסוים אבל יותר חמור מזה, אז זה בשוליים תמיד יש. כלומר, בשוליים מבחינה סטטיסטית, גם אם זה בא לפעמים מתוך הצבא או מתוך המערכת. אני מדבר עכשיו על המדינות בכלל, על היסטוריה בכלל. אז זה יכול לקרות. אני מדבר איתך על משהו שהוא, על קונספציה או מיסקונספציה, יותר נכון, שהיא כן מערכתית. היא מערכתית, היא חובקת את כולם. כלומר, תפיסת האין אויב, תפיסת האין מלחמה, תפיסת האין צבא יבשה ממילא, היא לא תפיסה של אדם מסוים שנניח נפל או בגד. לכן אני אומר, אני לא יודע, קודם כל אני לא יודע.
ב', אני מאוד מקווה שלא. ג', אני אומר, אין צורך להגיע לזה, כי ואם יחקרו, יחקרו, יגיעו למשהו... לא, אבל הצורך הוא נוגע ברמת הכוונה, כי יכול להיות שהקונספציה זה משהו יותר גרוע, אבל כאילו, אם הכוונה שלך לכתחילה היא שלילית, אז... אני מקווה מאוד שלא, אני נוטה להאמין שלא, לא חושב שהיה מישהו במדינה שרצה שנגיע לדברים האלו ולטבח אני נוטה לחשוב שלא, אבל אני אומר, אני הרי שואל את השאלות תמיד לקראת תיקון. הרי בשביל מה אנחנו עושים את השאלה? זה גם בגידה, אתה אומר, אני עושה את זה כדי לנקות את העשבים השוטים האלו. אם היה דבר כזה, ברור שצריך לחקור אותו לעומק אם היה, ולעשות את כל מה שאפשר כדי לחקור ולנקות את העורבות האלו מהזוהמה הזאת ככל שהייתה. אבל אני אומר לך, הזוהמה האמיתית, הגדולה, המערכתית, היא הזוהמה האינטלקטואלית, היא הזוהמה המושגית, והיא פסתה לאורך כל הקו, כמו שאומרים באמריקאית, לאורך כל המורד. כלומר, היא הרבה יותר חמורה. כלומר, שעומד ראש אגף מודיעין, תמיר היימן, ראש אגף המודיעין לשעבר לפני השביעי לאוקטובר, ואומר, לא תהיה מתקפה, וזה שטויות, ולא צריך סימנים מעידים. כלומר, תחשוב על ראש אמ"ן, הוא לא היה אז בתפקיד. תחשוב על המשפט הזה רק. ראש אמ"ן שאומר, לא צריך לראות סימנים מעידים. אתה יודע מה זה אומר במודיעין? ראש אמ"ן לשעבר. לשעבר, אני אומר, הוא לא היה בשביעי לאוקטובר. אבל היו כאלה שאמרו לא, אבל אותו דבר היו כמוהו אחרים. לא, תחשוב על המושג הזה. הוא אומר את זה, אמנם הוא אומר את זה לשעבר, אבל זה הלך המחשבה. וגם קודמו ידלין, וזה שאחריו, חליווה, אותה קונספציה. לכן אני אומר, עד שאתה מרחיק לאיזה פינה, אולי היה פינה רעה של מישהו שבגד בזה, נטפל בזה, צריך לחקור את זה. זה לא הדבר העיקרי. הדבר העיקרי הוא הקונספציה. ופה עמדו כולם ואמרו, הנה, קח את תמיר היימן, אומר, לא צריך סימנים מעידים. קודם כל תעצור במשפט הזה. העיקר הוא במשפט הבא. אבל קודם כל תעצור במשפט הזה, אסף. מה זה לא צריך סימנים מעידים? מה זה שנגדת ו' אומרת לך, זה לא תרגיל, זה מלחמה? והיא אומרת את זה ביוני, והיא אומרת את זה ביולי, והיא אומרת את זה באוגוסט, וכל פעם התגובה זה... איך זה עובד? למי תרחיש דמיוני, היא אומרת את זה לקמן, לקצין מודיעין הפיקודי. כן, והוא מנפנף אותה, תרחיש דמיוני להפליא. פעם מנפנף, פעמיים מנפנף, 3 פעמים. אני מזכיר לך שחומת יריחו... אבל בוא ניקח תרחיש שהוא לא היה מנפנף, בסוף לא ידעו מתי זה יהיה, כאילו הרי... לא ידעו את זה. כאילו לא התכוננו בכלל לאירוע הזה. לא הבינו את האויב, אמרו, הרי מה המשפט הבא של תמיר היימן? למה לא צריך לראות סימנים מעידים? קודם כל, אני אומר, זה משפט נוראי, שראש אמ"ן אומר, לא צריך לראות, כלומר, יש סימנים מעידים, תעזבו, לא צריך את זה. למה לא? הוא אומר, כי אנחנו בוחנים את האינטרסים. איזה אינטרסים בוחנים? כלכליים, חברתיים. ואז לוקחים את ה-800 מיליון, זה מה שהסבירו לנו, לוקחים את ה-800 מיליון יורו של סינואר בצרפת, ורואים את החברות שנסחרות בבורסה בטורקיה, וחברות באפריקה, ומעצמה עולמית, ואומרים, הוא לא יסכן את זה. אז יש פה מחשבה, שהיא מחשבה, הכי מדויק להגדיר אותה, מחשבה נאו-מרקסיסטית, כאילו הם תלמידים של מרקס, זאת אומרת שאמר שההיסטוריה כולה היא רק על בסיס כסף ומעמד חברתי. זה שני הדברים שקוראים, זה אקסיומטי, זה ככה ההיסטוריה, או כסף או מעמד חברתי. והכילו את זה על מי? על האויב הכי אידיאולוגי, שמבחינתו הכסף, כמו שאמרת לך קודם, משרת את המטרה. כל האמצעים, המטרה מקדשת את כל האמצעים. אבל אצלו גם האידיאולוגיה זה מעמד חברתי, אז כאילו גם לשיטתם. לא, האידיאולוגיה, מעמד חברתי, הכוונה שיש ויכוח בין חמאס לג'יהאד איסלאמי, הם יטעו אותנו לפני השביעי לאוקטובר, אמרו, הנה, אתם רוצים, אתם יכולים לפגוע בג'יהאד. הכל היה טריק, אבל. לא, זה היה טריק מתואם גם עם הג'יהאד, הכל היה טריק. הם האכילו אותנו, הם זיהו את המיסקונספציה שלנו, האכילו אותנו, זה בדיעבד מופיע בתחקירים, אפילו התחקירים שפורסמו כבר, שבעצם חמאס ידע שאנחנו חושבים את המחשבות הללו, אז הוא אמר, אני אמשיך להזין אותם, לנו באמת לא חשוב כלום, לנו חשוב רק כסף, תסדרו לנו רק את זה, הוא ממשיך להזין אותם בזה בעוד שהוא מתגרר. שבוע לפני שנסו לקטר. ולכן אני אומר, עד שאתה רץ למחוזות קונספירציה, או לא קונספירציה, לא חשוב, מחוזות שצריך לבדוק, תדבר על הקונספציה, הקונספציה היא שורש הרע, והיא פה, כמו שאני אומר, לאורך כל הקו, התשתית המחשבה הזאת, ביחס לאויב או לאין אויב, ביחס למלחמה, הרי עומד גיא חזות, בוא תראה. עומד תת-אלוף גיא חזות. תת-אלוף. מי מינה אותו למנהל מערך הלמידה בצה"ל? הרצי הלוי. נותר בתפקידו, גם בזה. הוא כתב ספר, אתם מכירים אותו אולי, צבא ההייטק וצבא הפרשים, שהוא מתאר את ההידרדרות של צבא היבשה בצה"ל. אפרופו מה שהזכרתי מדוח וינוגרד. את הספר הוא כותב לפני השביעי לאוקטובר. לפני השביעי לאוקטובר. שולח אותו להוצאה לפני השביעי לאוקטובר. הספר אומר את הטענה הבאה. בצה"ל, חוץ מדיון גם על מעמדות בתוך צה"ל וכל מיני דברים שקשורים לעוד מוסר צבא וזה, בגדול הטענה המרכזית היא צבא היבשה של ישראל הולך ונמוג. שוב, זה לא חידוש שלא, הזכרתי את דוח וינוגרד, אבל הוא מראה איך הגרף הזה, איך אפילו תחבולות בשדה הקרב שהיו, לוקח דוגמאות ממרואן הרע, כל מיני מקומות, מלחמת לבנון הראשונה, לעומת המצב עכשיו, או מלחמת לבנון השנייה, הוא מראה איך
היבטים הכי בסיסיים של אימונים, של הבנה של שטח, של צורות קרב, של תורות לחימה, כל הדברים האלו הולכים ומדרדרים בצה"ל ומדלדלים בצה"ל, ואין צבא יבשה. עכשיו, את הדבר הזה הוא כותב, בתפקידו, כי במכון מחקר, הוא ניגש לפיקוד צפון, אחרי שהוא השתחרר מצה"ל, אחרי 34 שנות שירות, מגיע שם לאלוף הפיקוד, והוא פשוט שם לב איך הצבא הטרור שמולנו הולך ומתעצם, איך צבא היבשה שלנו, כמו שהוא חושב, מלכתחילה, הולך ויורד, ואיך ברור שהגרפים האלו נפגשים בנקודת פיצוץ, והוא רואה את היתרונות הטכנולוגיות, את הצבא הקטן וחכם, הוא רואה שהצד השני מקזז, כפי שהוא קורא לזה, את הטכנולוגיות. כלומר, יש לך איזה רעה יורה, אבל להם יש היום רחפן, כי אנחנו בעידן של נשק חדיש וזול, אז הם יכולים להטיל רימון ולגמור את כל הרעה יורה שלך. אז הוא קולט את זה, והוא עושה, הספר בסוף יצא אחרי 7 לאוקטובר, כמובן, ונוסף לו פרק. ובפרק כתוב את הדבר הבא, שהוא ביום שישי אחד, אחרי שהוא חוזר מפיקוד צפון, והוא רואה בעיניים שזה שברור שתהיה מלחמה, וברור שתהיה נוראית, כי אנחנו לא מוכנים לזה, ואחרי שהוא אומר לאלוף הפיקוד, תשמע, יהיה פה, והוא אומר לו, לא, במטכ"ל אומרים יהיה לנו התראה, יהיה מספיק זמן התראה. ואז הוא אומר לו, הוא וצ'יקו תמיר, שניהם שמה, הם אומרים, ואם לא יהיה, אז הוא אומר, לא, במטכ"ל יעופו כמה ראשים, אם זה יהיה ככה וזה. טוב, לא עזר מה שנקרא, גם איזו תשובה היא זו. והוא נוסע בדרך חזרה, והוא מרים טלפון למזכיר הצבאי של ראש הממשלה, נתניהו, אבי גיל. הוא מכיר אותו, היה איתו מח"ט או משהו, לא זוכר. בשיחה נמצאים אבי גיל, צ'יקו תמיר וגיא חזות. וגיא אומר להם, זה הולך למלחמה, ואנחנו לא ערוכים, כי אין צבא יבשה. כמה זמן לפני? רגע, ואבי גיל אומר לו, בוא נעשה צוות אדום. אני אבקש מראשי אמ"ן, תקימו אתה וצ'יקו, ונעדכן, ונבוא, נכין זה. השיחה הזאת הייתה ב6 לאוקטובר. די. יום שישי. מה שאני מנסה לומר לך ידוע, כאילו? כן, כן. זה במובן הזה, זה ספר מיסטי, כלומר, אם תרצה, זה ספר, זה אירוע מצמרר נוראי, אבל שוב, מה הוא משקף? הוא משקף את הכשל העמוק בתפיסת הביטחון ובבניין הכוח בצה"ל. כלומר, תפיסת הביטחון שלנו כבר הרבה מאוד שנים עברה לתפיסה אנטי-צבאית, כלומר, יסודות התפיסת הביטחון. מי הוא אויב? על מה נשענת תפיסת הביטחון של ישראל? מה מקומה של רגל ההגנה לעומת הרגליים האחרות שפעם היו כמו הכרעה והרתעה בה"א מהם של בן גוריון? מה בניין הכוח המתאים לדבר הזה? והגענו למצב ב7 לאוקטובר, זה הכשל האמיתי, ולכן אני כל כך כואב לי, גם אם אתה צודק או לא צודק על פינה כזאת או אחרת, אם אנחנו מזניחים את העיקר, ולמה אני אומר את זה? כי אני מסייר בעוטף עזה. אני יושב בוועדת חוץ וביטחון בדוחות השונים, דיברנו על עזה, אבל זה נכון גם על לבנון, וגם על סוריה, וגם על איראן, ואתה רואה שהקונספציה חזרה. כלומר, הקונספציה לא זזה. ראשי המערכות עדיין חושבים ככה. על רצועת עזה, אותו דבר. ואנחנו חוזרים לתרבות השקט והשקר. תבוא איתי אתה, אסף, יום שישי הקרוב, אנחנו בסיור בעוטף עזה, אני עושה סיורים כאלו מפעם לפעם. אתה תראה בעיניים שלך את אל-בורג', תבוא עם חקלאי מבארי, תראה במרחק של 100 מטרים את אל-בורג', את המואזי, לא המואסי שהיא ליד החוף, אל-מואזי, מחנות המרכז כדוגמה, שם בכלל הפער הוא קטן, אבל אותו דבר לגבי העיר עזה, תעמוד בתצפית על 232, לא רחוק, כאילו, על הכביש המרכזי במערב הנגב, תסתכל, אתה פשוט תעמוד בין נתיבות לעזה, תראה שהקונספציה כאן, כלומר, לא השתנה כלום. איך אתה רואה? מה אתה רואה בדיוק? אתה רואה קודם כל את העובדה שחמאס מתעצם ללא הפרעה, קודם כל. מה זה רואים? איך רואים? קודם כל, עצם העובדה שאתה נמצא, אתה חורש שדה, שיכולים לצלוף בך בכל רגע נתון. בכל רגע נתון. ממחנות המרכז, אני רוצה את הדוגמה הזאת, כי אותם 8-10 קילומטר, אני יודע, משהו סדר גודל כזה, 8 קילומטר, שם המרחק הוא זעום. אתה רואה בעיניים את האנשים. כאילו המציאות הזאת של היום, היא לא יכולה להימשך, פשוט. לא יכולה להתקיים. אנחנו פתחנו מחדש. תלוי ברצונם, לא יודע כמה זה רצונם הטוב, אבל כאילו ביכולת שלהם להפתיע אותך הם יחליטו מתי הם משגרים טילים, מתי הם פושטים. תראה, לפני כמה ימים, לא יודע מתי זה ישודר, אבל לפני כמה ימים היה ניסיון כזה בח'אן יונס, הוא הצטיים בשני פצועים, הוא יכל באותה מידה... שלנו? שלהם. מה עשתה שלנו? כאילו, מי ירה? הם ניסו לראות עלינו? כן.
חבורת מחבלים, חוליית מחבלים, של 6, לפחות 6, ניסתה להשתלט על מגנן, על מוצב באזור ח'אן יונס. זה הסתיים בסופו של דבר, לפי הדוח של צה"ל, ב6 הרוגים מחבלים, 6 מחבלים הרוגים, בהתחלה 2, אחר כך עוד 4, ובשני פצועים לכוחותינו. אבל באותה מידה, זה יכול להסתיים זה יכול להסתיים, זה היה במקרה זיהוי במקום טוב, הם חופרים מנהרות מתחת לרגליים של החיילים שלנו, אנחנו יודעים את זה, המודיעין מכיר את זה, ולכן אתה שואל איפה הקונספציה? פה, היא פה, החמאס מתעצם, קיים, תוכניות שלו לא השתנו, בחסות בינלאומית היום, וזה הדבר הרע שנוצר. כאילו טראמפ עם סעודיה, קטר בחסות וכל קטר וטורקיה וכל מי שמעורב בזה נוצר, אתה מוזמן לקריית גת, להגיע להנגר הזה, 3 קומות. אני גדלתי שם. US All, נכון. אז הנה, עכשיו זה שמה, אז אולי תביא פספורט, בכל זאת תצטרך להיכנס שם למרחב האקס-טריטוריאלי הזה. באמת אי אפשר להיכנס לקומה שלישית, זה רק ארצות הברית, זה כמו שגרירות. והדבר החמור ביותר, שהם מנהלים היום את רצועת עזה, אתה יודע, האמריקאים התגאו לאחרונה שנכנסו מעל 30,000, היום זה כבר 35,000 מסעיות. מה נכנס במסעיות האלו? לא יודע, אני מניח שבודקים, אבל... לא. מה לא בודקים? לא בודקים באופן מלא. ואני שואל בוועדת חוץ וביטחון... מי אחראי לבדוק קודם כל? אנחנו או הם? מי שאחראי על ביטחון ישראל זה צה"ל. הנה, חזרנו לתפיסת הביטחון. לא, מי אחראי לבדוק את המזוודות שנכנסות עכשיו לעזה? אתה אומר 35,000. מי שאחראי, אני בכוונה עונה לך, מי שאחראי על תפיסת הביטחון, מי שאחראי על ביטחון אזרחי ישראל, אני מכיר גורם אחד במדינה דמוקרטית, או במדינה בכלל, זה אנחנו, זה הממשלה, זה גופי הביטחון. אז אנחנו אמורים לעבור על כל המסעיות. אמורים לעבור, נכון, ולכן אני מוחה בתוקף שלא עוברים על הכל, ויותר מזה מוחה בתוקף, שאחרי שאני מגלה שלא עוברים על הכל, אז זה קצת חברי הוועדת חוץ וביטחון מימין ומשמאל בהלם מהתשובות של צה"ל. כי מה, עייפים? כאילו, איך זה קורה? אתה מעביר מסעיות עם נשק? כן, יש לך... תראה, באופן כללי התשובה היא כן. באופן כללי התשובה היא כן. באופן מעשי, כמובן, שאלו הברחות של מכלולים, של מקחים, של פה, ומבריחים אותו בצורה מתוחכמת. כן, אבל אני אומר לך יותר מזה, כמו שאמרתי לך קודם, בואו לא נלך לפינות. יש מצלמות? אני שואל, יש מצלמות? אומרים כן. זה אושר. אתה יודע כמה חיילים, כמה חברים שלי אין להם רגליים? בגלל מצלמות? מה זה מצלמות ברצועת עזה היום? אמל"ח? כל דבר ועניין. כן. כל דבר ועניין. להגדיל את הטווח... אבל מצלמות, שמו אותם בכל מנהרה שחייל נכנס, ברגע שראו, הפעילו את הפצצה מראש, 2 חיילי יהלום, לפני שנה, פחות משנה אני חושב, ברפיח, מצלמה, מהפיגוע הראשון ועד חיילי יהלום, מאלישע מדן שנותר קטוע רגליים בגלל זה, ועד ומוישה לייטר, זיכרונו לברכה, השם ייקום דמו, מצלמה. מצלמה על פיר, זה לא מצלמה בשביל סרטים, זה מצלמה שהיא אמל"ח. אז לא יהיו מצלמות. כל עוד החמאס שואלת לא יהיו מצלמות. מה זה גנרטורים שמכניסים? סליחה, מה זה גנרטורים? הקטנים. מה זה? זה למנהרות. זה הכלי המרכזי שממנו מגיחים הלוחמים. אז לא, אפשר להגיד, זה, אתה יודע, גם שיש כלים של בינה מלאכותית, אבל אפילו בלי זה, להגיד, הכלים האלה והאלה והאלה לא נכנסים. ברור שאפשר להגיד. אז אני אומר, אז זה שילוב של זאת קונספציה. כלומר, לומר האויב, לא להגדיר נכון את האויב, לא להבין מה זה, הבית ספר ברצועת עזה הוא האויב או לא האויב? אני שואל אותך. הבית ספר היסודי, הוא האויב או לא האויב? אם המטרה של חמאס היא בסוף, של השלטון שם, זה להשמיד את מדינת ישראל, אז כל מה שמשרת את המטרה זה אויב. אז זה לא ככה היום. אז אתה רואה את מתפ"ש עוזר למה לא, להכל. לא מוגדר, אין אויב. ולכן אמרתי קודם, הבעיה היא בעיה עמוקה, היא לא בעיה של פעולה מבצעית. אז אולי הבעיה היא בחזון שמגדירים לצה"ל. ברור. הבעיה היא ביסודות, אז אני אומר שוב, יש במושגי תפיסת הביטחון הכי בסיסיים היום במדינת ישראל, חייבים רוויזיה, ולכן אני התאמצתי מאוד וקיימתי סדרה של דיונים, כולל ביקור במלתק ובפום, ובמקומות שמכשירים למעשה את צה"ל, בניסיון לתהות אחרי איפה קבורה תפיסת הביטחון האמיתית, מה קרה לצה"ל, ואז אתה מגלה שבכל ההכשרות בצה"ל, ובפרט בהכשרות לבעלי דרגה גבוהה, כלומר אם תיקח מתת אלוף, נניח אדם עבר מלתק, עבר פום, נניח, כן, אני מזכיר לך 12 מתוך 16 אלופי צה"ל ב7 לאוקטובר לא עברו פום.
אבל נניח עבר מלתק ופום, ונניח שההכשרה היא מעולה, ואני אומר לך את זה בערבון מוגבל, כיוון שמתוך מאות מ"פים שעוברים הכשרה בשנה, מעטים עוברים מלתק. למה לא כולם, אני שואל? מה הבעיה להעביר את כולם? תעשו שנת מלתק לכולם, אתם נותנים 2 תואר, תעשו שנת מלתק אחת לכולם, שזה השנה האמיתית. בסוף מלתק זה כאילו כמו עם תואר, ובעצם זה שנה אחת ביטחון, שנה שנייה אקדמיה איך אומרים? במקרה הרע היא ניטרלית, במקרה הרע מאוד, כי גם במקרה הרע מאוד היא מזיקה, כן? כן. אבל נניח שהיא ניטרלית, זה גם מזיק, כי הצבא צריך להקדיש את המאמצים והמשאבים לזה. אז גם אם הוא עבר את כל זה, הוא מגיע מתת-אלוף ומעלה, אין מי שמכשיר אותו למלחמה. זה לא סתם אסף שהם היו בהלם מ-6:30 עד 2:30, כי לא הייתה בראש שלהם, זה לא סתם שהמסוק אומר, אני לא יודע איך לראות, מה לראות מאחורי הקו, הוא לא הבין את זה, איך אפשר לראות מאחורי הגדר? נכון. לא יכול להיות הרי, כי זה לא צבא. הרי אין צבא, יש רק טרוריסטים, אין צבא טרור מולנו, אין מישהו כל עולם המושגים התעוות, לרמה שיש פה רק בסוף, ולכן גם היום, עכשיו רגע, שנייה עוד משפט אחד, כל זה ברמה הצבאית, המבצעית, אבל זה נכון ברמה המשפטית. ואז נפתח לך עולם שלם שצריך לדבר עליו, עולם שלם של משפט וצבא ברשות הפצ"רית, שעוד לפני שדה תימן והעלילה הנוראית שהיא עשתה על חיילי צה"ל, עוד הרבה לפני כן, בשורה של, קודם כל בפתיחה סיטונאית של כתבי אישום נגד חיילים וחקירות מצ"ח, שלא היה כדבר הזה באף מלחמה, דברים שהם דיני משמעת או פעולות מבצעיות בכלל לא, אבל בעיקר בתפיסה המשפטית שיצרה מצב, בסוף, מה אני ציפיתי, אסף? אני ציפיתי לתוכנית הכרעה, שמול צבא גרילה בשטח אורבני, הדרך היחידה למעשה, או המרכזית הרלוונטית, זה לעשות מצור. ככה עושים. בין אם זה מצור כולל, בין אם זה מצור על תאי שטח. להלן תוכנית האלופים. זאת שכונתה תוכנית, לא תוכנית הפשיטות, אלא תוכנית האלופים. מי סיכל את זה באופן מרכזי? ייעוץ משפטי. כן. אז אני אומר, קודם כל אמרתי תפיסת הביטחון ועולם המושגים הצבאי שלא היה שם. אבל כאילו הציעו, אבל גם כשזה עלה, רצה להעביר את תוכנית האלופים. כן, גם כשגיורא איילנד מעלה את זה בינואר 24, גם זה. אחד הגורמים החשובים שמסכלים את זה, זה המשפטי. כלומר, יש לנו פה, זה לא רק שמבחינה צבאית, עולם המושגים הצבאי דרדר, יש עולמות נוספים, עולמות מושגים, דיפלומטיים, משפטיים, שהם על השולחן, והם מחרסמים בביטחון ישראל באופן שוטף וגורף. כל עולם המושגים הזה חייב רוויזיה. אם יש מסקנה החשובה ביותר, לדעתי, מחרבות ברזל, זה תיקון השורש הזה. כלומר שאנחנו צריכים לתקן את שכבת הבסיס. אתה יודע, אתה פה בזוגיות ובשידוכים, אני כל פעם חושב תוך כדי, אני פה, אני בשליש גן עדן, וסך הכל... אז יכולים להיות הרבה דברים שלפעמים לא מסתדרים בדייטים. כלל חשוב בפוליטיקה ודאי, אבל גם בזוגיות, קריטי, נראה לי אתה מומחה יותר ממני לזה, אבל גם מניסיוני האישי, זה להבדיל בין תפל ועיקר. רוב האנשים עושים מהתפל עיקר ומהעיקר תפל. כלומר, רבים על הדברים התפלים ועל השטויות, ומוותרים בעקרונות ובדברים הגדולים. זה צריך הפוך. לא לוותר על העקרונות, על הדברים המהותיים, לחפש התאמה בדברים המהותיים. יש לנו פה איזה מוסר השכל גם ולוותר על הדברים התפלים ועל הזה. ואני אומר את זה גם על צה"ל, וזה נכון גם על הדייטים, וזה נכון על הכל. אנחנו צריכים, וגם נכון על הפוליטיקה. אנחנו צריכים בסוף לעשות, שעושים פריוריטי, שעושים סדר עדיפויות, אומרים, יש דברים תפילים, לכל אדם יש דברים תפילים, כל אדם יש לו פינות, לכל אדם יש זה. בסדר, אז אתה אומר, אבל היא לא בדיוק כזאת, או הוא לא בדיוק ככה, או ככה. בסוף שאתה אומר, רגע, מה תפל ומה עיקר? אגב, כשאתה מתעסק בעיקר, גם הדברים התפילים לפעמים, הם הופכים להיות פתאום, אתה יודע, זה כמו סמלת השבת של חנה'לה, הכתמים נראים לך פתאום דווקא קישוטים, כי אתה אוהב את העיקר, והעיקר הוא על השולחן. אז כשהעיקר על השולחן ואתה תופס את העיקר, אז זה נכון גם שאתה, או שאת יושבת בדייט, או אתה יושב בדייט, להתעסק בעיקר ולנסות להתחבר לעיקר, וזה נכון גם לפוליטיקה, וזה נכון גם למערכת הצבאית, ולצערי הרב, אנחנו מתעסקים בתפל. העיקר זה עולם המושגים הבסיסי, היסודות, אם זה על בני אדם, אז אתה יודע,
הלב הטוב והמחשבות הטובות והאישיות והזה, ואותו דבר גם במערכת. והמערכת, אם נחזור לנמשל מהדייטים, המערכת צריכה תיקון בלב ובמוח שלה. בעולם המושגים, ממש ביסודות הדבר הזה. ואם יש תיקון שצריך לעשות, אני אומר שוב, לכן אני מאוד השקעתי בדוח ההכשרות, ואני נמצא ברשת, שווה לראות אותו, כל מי שכאן מתעניין בצבא ובמעשה הצבאי, ולשם צריך להוביל. אני מאוד מקווה כי אנשים לא משתנים מאירועים. בסדר? אולי אני אסיים עם המשפט הזה. אנשים קוראים אירועים 7 לאוקטובר, אתה היית אומר לעצמך, הנה, אמרת קודם, לא יכול להיות שאנחנו נחזור לסבבים. הנה, חזרנו לסבבים. אז לא משתנים מאירועים, לא משתנים מאירועים. אתה יכול להיות בהר סיני, קולות וברקים, אקסטזה, ו40 יום אחר כך לרקוד סביב עגל הזהב. ואתה יכול ללמוד תורה, כן? ואז להשתנות. כלומר, האירוע עצמו, גם אם הוא אקסטזה, הוא יכול להשאיר רושם מסוים, הוא יכול לייצר התרגשות, והוא חולף. אדם בסוף פועל לפי עולם המושגים שהוא מבין אותו, לפי תפיסות העולם שלו, וזה. אבל אם אתה לומד, כן? כלומר, אם אתה לומד, אתה יודע, אחרי 40 שנה... זה אחד הפירושים של נחמה ליבוביץ' על חטא העגל, ששינוי חד פעמי לא משנה את האופי שלך, אלא פרק למד ב', אלא העבודה המתמשכת והעקבית. אז הלימוד המתמשך, שכמובן צריך להיות מלווה בעבודה, אז באמת, משה רבנו אומר להם, בסוף ה-40 שנה, לא בסוף ה-40 יום, בסוף ה-40 שנה, אומר להם, היום הזה אתם יכולים, לא זוכר את המשך הפסוק, כאילו, אז המפרשים אומרים, היום הזה הכוונה, אחרי שלמדתם את התורה, אתם כבר היום יכולים לזה, כי לימוד כן משנה, ולכן אני חושב שאם יש מסקנה או לקח שאנחנו צריכים לשנות את מושגי היסוד, לימוד, הכשרה, תשתית מחשבתית, עולם מושגים חדש, אחרת אנחנו נשאר שבמקום ניצחון יהיה תמונת ניצחון, במקום ביטחון יהיה תחושת ביטחון, ובמקום שליטה יהיה שליטה מבצעית. מה זה שליטה מבצעית? כל עולם המושגים המוזר הזה, מוזר. זה עולם מושגים מוזר שהשתלט על צה"ל. שינוי של הקריקולום, שינוי של הלימוד, של תוכנית הלימודים, היא הדבר המרכזי, כי כמו שאנחנו רואים, אירוע חמור נוראי ככל שיהיה, טבח מדמם ככל שיהיה, בסוף חזרנו, אנחנו פותחים את חוף זיקים, יש רכבת משדרות לתל אביב, וגם חמאס פותח את קווי התעשייה שלו, והכל חזרנו לשקט הנוראי שיוצר אשליה, בהחלט. רגע, עכשיו, אם אנחנו כבר התקדמנו מצבא קטן וחכם, וקצת הכנסנו תורה והכל, זה מזכיר לי את הנושא הזה של גיוס חרדים. כן, אני מניח שהמסקנה שלנו, לפני כל מה שאפשר לתקן בחשיבה ובקונספציה, זה שיהיה לנו צבא גדול וחכם. כי הצבא החכם כן עזר לנו עם הביפרים, וכן עזר לנו עם איראן, והטכנולוגיה כן יצרה איזה פער כזה, שלדעתי גם מרתיע את האויב. כשרואים איזה פער, לא יודע, אני לא מכיר את האויב, אבל שיש לך איזה מטוסים כאלה, ושקורא לך בביפרים פצצה כזאת, אתה כבר לא בטוח בכלום. אתה אומר, רגע, עכשיו זה יתפוצץ לי, אולי גם זה, אתה כאילו, קשה לך בכלל לעבוד, שאתה לא יודע בכלל מי מאזין לך, ומה ישראל, במה היא שולטת, ומי בוגד, והאם זה מרגל, והאם זה מרגל. אז הקטע של הצבא חכם, אני לא חושב שהוא לא הוכיח את עצמו, הוא צריך להיות צבא גם גדול וגם חכם. כאילו, זה נראה לי אחד המסקנות שצריכים להיות. עכשיו, צבא גדול בסוף, אם אני מבין נכון, ואם אני רואה את זה גם מהאנשים אצלנו במושב, שהם נמצאים במילואים 300, 400, 500 ימים, ואם אני רואה את זה גם על זה שהם אומרים לי, שעל תפקידים פעם היו מתמודדים הרבה אנשים, ועכשיו מתמודדים פחות אנשים על תפקידים. זאת אומרת שיש שחיקה גם באיכות כוח האדם שנשאר בסדיר, כי אפילו גם אומרים לי ששווה יותר להיות במילואים, כי במילואים גם מבחינה כלכלית, לא רוצה להיכנס לזה, אבל כאילו יותר שווה לאנשים מסוימים להישאר. השאלה מה אנחנו יכולים לעשות בתור ממשלה, הנה פה אנחנו הערנו את הממשלה, נקרא לזה ככה, בסדר? ויש נושא שצריך לגייס חרדים, וכאילו כולם, אני מניח שכולם יכולים להסכים שבכפייה זה לא יעבוד, אבל קודם כל, מה דעתך על החוק שעכשיו, לא יודע, מה שמכונה חוק ביסמוט, מה דעתך לגבי זה? וכללי, כי אני זוכר שגם אתה הבאת כל מיני רעיונות על נושא של גיוס חרדים עוד לפני, נכון? כן, נכון. אז רק תיקון אחד. צבא חכם זה לא בהכרח צבא טכנולוגי. כל מה שאמרת, אמת לאמיתה. כלומר, ברור לגמרי שהיכולות הטכנולוגיות שבאו לידי ביטוי, הם גרמו הרבה פעמים
כמו שאמרת, בוקעה מבולקה בצד השני, ויצרו הרתעה, ויצרו בלגן, ויצרו ללא ספק, כן, גם איום אמיתי וזה, וכל זה דבר נכון, וזה בעל ערך, וזרה בהלה, ובקרב רבים שם, וכל אחד לא יודע מי איתו, מי בעדו, ומי יתפוצץ מחר, וכל זה נכון. אתה רואה גם ביפרים, גם מכשירי קשר, אתה אומר, מה עוד יבוא לי מחר? נכון, אבל כשאני אומר חוכמה, כשאני אומר צבא חכם, זה לפעמים ההישענות על הטכנולוגיה הזו, היא הייתה באוכרנו. כלומר, כשאני דיברתי קודם על עולם מושגי היסוד, זה על החוכמה הבסיסית של כל מי שהוא עוסק בחשיבה צבאית, או בהיסטוריה צבאית, או בלימוד המקצוע הצבאי, אז מבחינה זאת נשענו על טכנולוגיה ועל מגננה, והחוכמה הזאת היא הייתה, לפעמים זה... גם חכם, גם טכנולוגי וגם גדול. חוכמה ששימשה לרעתנו, החוכמה הזאת. כן, אז אוקיי, זה רק לגבי חכם. לגבי גדול אני מסכים איתך, בהנחה שנלך על צבא היבשה כמו שצריך, ומול האיומים שיש לנו, איומים משמעותיים, אין ספק שזה צבא גדול. אני אומר לך בפשטות על חוק הגיוס. החוק הוא לא טוב מבחינה אידיאלית. החוק צריך להיות, המצווה הזאת לשרת בצה"ל, היא מצווה דאורייתא ללא ספק, לא רק בגלל פיקוח נפש, גם בגלל יישוב הארץ וירושת הארץ. אלו מצוות חשובות מאוד, שקולות כנגד כל המצוות, גם פיקוח נפש, גם מצוות יישוב הארץ שקולה כנגד כל המצוות. וזה ברור לגמרי, וזה ברור לכל בר ברב דחד יומא. כל מי שלמד תורה יום אחד צריך לדעת שהמצווה הכי חשובה בתורה היא לשרת בצבא ההגנה לישראל, הן בגלל שפיקוח נפש של יחיד דוחה את כל התורה כולה, בטח פיקוח נפש של רבים, ואני חושב שזה ברור לכולם, שאם זה לא היה נעצר בבארי, זה היה ממשיך לקריית גת ולבני ברק ולירושלים וכו'. זה דבר אחד. וכמובן מצד יישוב הארץ, וזה נכון במלחמת מצווה, ואפילו חתן מחדרו, ואפילו בחור ישיבה מישיבתו, וזה דברים פשוטים. אלו דברים פשוטים, ולא צריך שזה להיות רב עיר או ראש ישיבה. אלו דברים פשוטים. באותה מידה, דבר פשוט הוא שהתורה היא ערך לאומי מרכזי, ובלי הר סיני אי אפשר לראות את מדינת ישראל, כמו מדינת ישראל הוקמה בשביל שרידות העם היהודי, זה נכון, בשביל הפיקוח נפש. לא הצליח לנו כל כך, מה שנקרא, ב2000 שנות גלות, לא הסתדר. Okay. האירוע הזה של פיקוח נפש. ודבר נוסף זה לעשות את הממלכת כהנים וגוי קדוש. כלומר, להקים פה מדינה שמהווה בשורה לעולם, שמביאה את האור, מביאה את סיני, מביאה את ברית סיני, שמה אותה במרכז החברה, מה שנקרא 10 הדיברות, שנמצאים בארון הברית, בהר הבית, במרכז החברה הישראלית, והסטנדרטים של החברה, הסטנדרטים החברתיים, הכלכליים, המדיניים, עם סטנדרטים של מסורת של תורה, כן, למדתי במרכז הרב, מסורת, אבל אני אומר את הדברים האלה דברים פשוטים. עכשיו השאלה איך מסדירים בין ערך לימוד תורה כערך לאומי לשירות הצבאי. אז מבחינה אידיאלית ברור שההסדר היה אחר לגמרי, כלומר, צרכי הצבא היו מובילים לכך שיש קבוצה מסוימת שאנחנו אומרים, היא תקדיש את זמנה, עושים את זה בדברים אחרים. אגב, גם ישיבות הסדר, כן? בסופו של דבר משרתים פחות בצהל, משרתים 2 או 1 ו4 או כל אחד זה, בגלל שהם עסוקים בערך הלאומי הזה, שהוא חשוב לנו כחברה. ואני מאוד חושב שזה חשוב. אז צריך למצוא, והיה צריך לעשות הרבה מאוד דברים כדי להסדיר. היום החוק הזה הוא לא טוב, כיוון שהוא פותר באופן אוטומטי, הוא לא אידיאלי, אבל, אמרת את זה בדבריך, אי אפשר לשנות מציאות של 70 שנה ביום אחד. אז קל מאוד להיות פופוליסט, אני שומע את נפתלי בנט וכל מיני אחרים, אנחנו מיד כאילו שאפשר בחוק להעמיד את כל תלמידי ישיבת פונוביץ' בשלשות בבקו"ם. זה לא. צריך לומר את זה ביושר גם לציבור. זה לא יכול להיות. כי זה לא מציאותי, אני אומר את זה לא על חוק הגיוס, אני אומר את זה על חוקים אחרים, על כל חוק. אני לא מחוקק בחלל ולא מחוקק על הקרח. רוצה לחוקק במציאות. לכן מה שהיה צריך להיות בחוק, ולצערי הרב זה עדיין לא שמה, ואני נאבק שזה יהיה שמה. קודם כל צריך להיות סנקציות רלוונטיות. היום הסנקציות שמוצעות בחוק הגיוס הן סנקציות לא טובות. כי הן משרתות את כי הן קולעות את גיל הפטור עד גיל מאוחר, והן מייצרות מגבלות שלא מאפשרות לאדם לנוע, כן, שוללות ממנו, לא משנה אם זה רישיון נהיגה או נסיעה לחו"ל, דברים כאלו שדווקא הם לא התמריץ השלילי הראוי, הם לא הסנקציה המועילה בהקשר הזה. הסנקציה המועילה הייתה צריכה לגעת באמת להיבטים כספיים אישיים. לפרט, רגע. אתה מבין למה זה הסנקציה? לא, רגע, אני מבין הכל. אני רק אומר, תשאל אותי מה דעתי. אז דעתי הייתה שהיה צריך את הסנקציות האמיתיות. להנכיח ולהגדיל, 1. 2, וזה הדבר אולי שהכי מבחינתי הוא קזוס בלי, הוא קו אדום, שאני מקווה שלא נחצה אותו. וזה הפרק החיובי בחוק.
יש, בחוק צריך להיות, אני הגשתי פרק חיובי. חיובי, הכוונה ישיבות ההסדר החרדיות, המכינות הקדם-צבאיות החרדיות, מרכזי הכוון החרדים. צריך לתת לאנשים האלו את הכלים. עמד הרב כרמי גרוס בוועדה, אמר, אתם רבים פה, יש פה דבר שעובד. אני יכול במקום 1,000 חרדים בשנה, שהיום משרתים בישיבות הסדר, 1,000 חרדים, רווקים, בגילאי 17 עד 19 אני מתכוון, בישיבות הטכנולוגיות, בישיבות הקרביות. אפשר להגדיל את זה. להגדיל את זה ל4,000. דבר ראשון, זה הניצחונות הקלים. זה הניצחונות הכלים, לא, ואין גם הערוץ. בסוף שאתה מתמודד עם אי גיוס, שהוא אי גיוס תרבותי, דתי, קהילתי, שהפך להיות דפוס קהילתי, עזוב הכל. נניח שאתה בא איתי עכשיו, אתה יוצא איתי עכשיו, אנחנו נוסעים לירושלים, אתה פוגש את החרדים. האלו, אני יכול לעשות איתך סיור כזה, במרכזי הכוון מהסוג הזה. והם לא יכולים לקפוץ, זה עולם שלהם של תרבות, זה לא קשור לאיומים עכשיו, מה יהיה השידוך שלהם, עם אפרופו שליש גן עדן, מה יהיה השידוך שלהם או לא השידוך. זה שאלה של דפוסים, הם לא יכולים לבוא לחברה אחרת. לא, השאלה אם אתם רואים, לא, ולכן אם הם יהיו חלק רבנים, לדברים, נגיד יש משהו שהוא חיובי, שהוא לא סנקציות אפילו, כמו שאתה מציע, כמו ישיבות הסדר כאלה, ויש אנשים שזה גם מתאים להם, כי זה אנשים שלפעמים לא לומדים בישיבות, זה כאילו כולם מרוויחים. השאלה אם בדברים האלה, כי בסוף, איך שזה נראה לי, הסנקציות הן כאילו מאוחרות, אז זה כאילו פחות רלוונטי. אז מה שכאילו אתה אומר, בוא נרוויח דברים שכולם מסכימים איתם. בוא נתחיל את התהליך, אני לא קורא לזה חוק. בדיוק, אז השאלה אם הרבנים של המגזר החרדי אומרים לך, שמע, על הקבוצות האלה, נגיד שלא לומדים או זה, אנחנו מעודדים לשלוח אותם לישיבות הסדר או לכל מיני פתרונות כאלה, או שגם שם, אני אומר, בחוק צריך להיות, אני לא יודע, הרבנים, אני לא בקשר עם הרבנים, אני אומר, החוק עצמו, אני אמרתי את זה לידידי חבר הכנסת ביסמוט, בחוק עצמו צריך להיות פרק, שלפחות כהוראת שעה, ל3, 4, 5 שנים הקרובות, 5 שנים הקרובות, לתת בוסט משמעותי, לתת קידום משמעותי למוסדות הללו, כיוון שקשה מאוד להתגייס כחרדי בודד לצה"ל. קידום זה תקציבים, איך מקדמים את זה? כן, תקציבים, תקנות, מסגרות, מכינות קדם-צבאיות, עמד המג"ד יוסי לוי מנצח יהודה, אבל הוא מעורב בהקמות מכינות וזה. היום אם אתה רוצה להקים מכינה, אתה יודע, אתה צריך 2 של עמותה שהיא מקורה. כל הדברים האלו אפשר לקצר את התהליכים האלו, לתת ליווי של חשב כללי, למצוא פתרון. הצעתי פתרונות בסעיפי החוק שאני הצעתי, כדי להגיע למצב שיש כמה אלפים, אני אומר לך כמה אלפים שמתגייסים דרך המסגרות הללו. לא יעלה על הדעת שאנחנו נקדם חוק גיוס, או נקרא לילד בשמו חוק לקידום גיוס. אני לא אומר חוק גיוס. אני גם לא אומר חוק השתמטות. אני אומר חוק לקידום גיוס, שמתחילים את התהליך, שבמקום 1,500 יהיו 3,000, יהיו 4,000. זה אפשרי, ואת הפרק הזה אנחנו לא שמים בחוק, את הפרקים הללו של ישיבות ההסדר החרדיות, של המכינות הקדם-צבאיות, של המרכזים, כל אלו, אנחנו לא שמים אותם. זה דבר בלתי מתקבל. אוקיי, אבל נגיד אתה שם את זה בפרונט ונותן לזה תקציבים והכל. בסוף, בפני הצעיר החרדי יש אפשרות או להתגייס, או לא להתגייס, מה שאין אפשרות למישהו דתי-לאומי או חילוני. נכון, אז אני אומר, גם אם אנחנו מקבלים... אז זה כאילו, מה שנקרא, בסוף משהו כפול אפס, הכל... לא, אמרתי זה לא בדיוק כפול אפס. אמרתי, החוק עצמו הוא לא אידיאלי. והרבה פעמים אנחנו נאלצים לחוקק חוקים לא אידיאליים, כיוון שאנחנו חיים בריאליה, חיים במציאות. אז זה אמרתי מראש. אין ויכוח, אמרתי, המצווה הכי חשובה בתורה, אין ויכוח, אני יכול להבין את ההתקוממות, וההתקוממות היא מוצדקת, היא מוסרית, היא תורנית, היא אזרחית, מכל הבחינות צריכים לשרת בצבא. אני אומר, אבל גם אם אנחנו מקבלים את הפסקה הראשונה, את הבסיס של החוק הזה, כאילו שמי שלומד תורה, אז הוא לא מתגייס כרגע, מי שלא לומד תורה, אז הוא מתגייס. נניח שאנחנו מקבלים הוא צריך להתגייס. גם מקבלים את זה. אגב, מבחינת נתונים זה 50% כמעט, לפחות לפי מה שהובא לוועדת חוץ וביטחון, מבחינת ביטוח לאומי, ואנשים שבעצם לא לומדים בישיבה בפועל, גם אם הם באים לחצי שעה, לא לומדים. אז זו קבוצה די גדולה. גם אם אתה לוקח את הקבוצה הגדולה הזו, אם אתה לא תכיל עליה, גם מצד אחד סנקציות קצת יותר מחמירות, אבל גם לתת לה אופציה. בסוף בחור חרדי, האמן לי, זה קשה. להתגייס, לבוא מחברה אחרת וזה. עכשיו, אם הוא בא עם קבוצה, בא עם קבוצה ממכינה, בא עם קבוצה ממרכז הכוון, בא עם קבוצה שהייתה איתו חודש אפילו, מתגייסים ביחד. ואני אומר את זה גם כלפי צה"ל, שתדע, אתה יודע, מדברים חטיבת חשמונאים. בדיוק. אני אומר תמיד, בן גוריון, אתה יודע, מינת הרב גורן, להיות הרב של צה"ל, לא הרב של חטיבת חשמונאים. כלומר, צה"ל, אם אתה רוצה שחרדים יתגייסו לכל יחידות צה"ל, צה"ל גם צריך לעבור שינוי. מחד היכולת להכיל קבוצה חרדית. לא לחינם צה"ל להתנגד לזה כל השנים, התנגדות נחרצת, כמו שאמר ראש השב"כ הנוכחי. גם לא היה צריך, אבל גם מי שרצה התנגדו, וכל יוזמה כזאת זה דרש הרבה מאוד מאמץ מבחוץ כדי לאפשר לצה"ל. צה"ל לא רצה. אז עכשיו, אז גם מצד צה"ל צריך שינוי, וקשה מאוד, אני אומר שוב, לכן אנחנו מול אירוע שהוא אירוע תרבותי, דתי, קהילתי. זה לא השתמטות כלכלית שאתה תאזן אותה רק בסנקציות. לכן אני מציע ככה, אני מציע א', לקרוא לילד בשמו, כלומר, זה חוק לקידום הגיוס. חוק הגיוס, חוק לקידום הגיוס. 2, אנחנו מתכוונים להתקדם, לייצר תהליך כזה.
אני הצעתי לחובשים בייחוד הצלה ובמד"א, חובשים חרדים, יש שם אלפים כאלו אגב, לעשות מסלול מקוצר לחובשים קרביים, שצה"ל יכיר בהם. אני מציע להחשיב את שלב ב'. אבל זה שווה להם כלכלית וחברתית והכל היום? למי? לחרדים שרוצים לעבור מסלול כזה. כן, כן, שווה ורוצים וזה. אז אני אומר שוב, אז צריך למצוא את התהליכים המקוצרים, שלב ב', יש התנגדות, הכל נהיה פוליטי מאוד ברמה הרעה של המילה. ואז פתאום הסנקציות הן לא סנקציות נכונות. ואז מה פתאום להחשיב שלב ב'? כי שלב ב' הרי עושים כמה חודשים מקוצרים. למה לא? אם יש 1,000 חרדים היום, תחשוב רק על, אני אומר, תיקחו שלב ב' חירג, קוראים לזה בצה"ל, חיל רגלים גבולות, כמו קרקל, כמו, עושים הכשרה, שהיא הכשרה בעיקרה שמירה הגנתית על הגבולות. בישיבות הסדר. לא, אני אומר, בכלל יש היום דבר כזה בצה"ל, כמו גדודי קרקל, זה שמירה הגנתית על הגבולות, כלומר יש לך יכולת קרבית, אתה עושה טירונות קרבית, אבל לא ברמה שאתה שותף להתקפה עכשיו, לכיבוש יעד או משהו כזה, אבל אתה על הגבולות בהגנה, יש את זה גם בגבול מצרים, גם בגבול ירדן, כן, אז אני אומר, תיקח אותם שלב ב', תכשיר אותם 3 חודשיים, זה הכשרה קצרה, כן, 15 שבועות, כן, 15-16 שבועות, ויהיו שלב ב'. אז שם מה הבעיה? אז מה, אנחנו נחשיב את זה למכסות, אתה עושה פה טריק, כן, יהיו עוד 1,000, קודם כל, כמו שאתה אומר, יהיו 1,000-2,000 חיילי מילואים, יחליפו חטיבות במילואים, נכון שגדוד סדיר שווה, אתה יודע, 11 או 10 גדודי מילואים, כי זה לאורך שנה, אבל גם גדוד מילואים שווה גדוד מילואים, וגדודי המילואים שלנו קורסים, ולכן אני אומר, זה דבר אחד, וגם זה יוצר דינמיקה, בסוף חוק לקידום הגיוס משמעותו, לא גייסת את כולם ביום אחד, משמעותו התחלת, יש יותר מדים בשכונות החרדיות, יש יותר לגיטימציה, יש יותר משמעות, גם מקבלים פידבק למשמעות. אנשים, אתה יודע, נכנסים לשוק החופשי, אין עליהם את העול של ההחתמה והמחויבות. בקיצור, צריך ללכת בדרך קצת אחרת. אני עדיין מקווה, אני אומר שוב, אני לא יודע איך התוצר הסופי, אני נלחם על הפרק הזה, אני כמה פעמים הגעתי גם ליו"ר הוועדה, גם לוועדה. אני מאוד מקווה שהדברים האלו, כן, יבואו לידי ביטוי בסוף בחוק. אחרת באמת זה באמת בעיה. טוב, אנחנו ממשיכים בנושא ככה שהוא ככה יותר שנוי במחלוקת. יש את הנושא הזה של הרפורמה הכלכלית, כן? רפורמה כלכלית או משפטית? המשפטית. אני מחפש רפורמות כלכליות, זה יותר... כן, היה ראוי. זה יותר... יש לי איזה קטע שאני רוצה הורדת מיסים, העם וזה, אני חושב שזה יכול להשפיע לטובה על כל עם ישראל, אבל זה דיון אחר. ככל שלדעתי, ככל שנותנים הרבה, אז לפעמים החזקים יודעים לקחת, והחלשים לא תמיד יודעים לקחת. ושאתה לוקח פחות מהציבור, כשלוקחים יותר מקבלים פחות. בדיוק, כשלוקח פחות מהציבור, אז קודם כל, אנשים באוכלוסיות נמוכות יכולים, יש להם יותר סיכוי שהם משלמים מע"מ יותר קטן במכולת. העשיר ואני משלמים את אותו מע"מ. וככה אני יכול לשמור לעצמו יותר לחינוך וכאלה, אבל זה דיון אחר. תראה, יש את הנושא הזה של הרפורמה המשפטית, שכאילו, בואו נקרא לזה ככה, בשנה שלפני השביעי לעשירי, זה היה נראה כמו איזה משפט שלמה כזה, שאף אחד לא הסכים לוותר, נקרא לזה ככה, בסדר? כאילו, מצד אחד, כולם היו צודקים, כאילו, הממשלה יכולה לבוא ולהגיד, מה, אתה לא תיתן לי עכשיו לחוקק איזה חוק שאני רוצה להעביר פה איזה חוק. ובאים, אתה יודע, אנשים מפגינים ואומרים, שמע, החוק היה, לא יודע, קיצוני, לא קיצוני, זכותנו להפגין, לא יודע, כל אחד והדעות שלו. בסופו של דבר זה היה נראה שכאילו אף אחד לא הסכים, מה שנקרא במשפט שלמה, להגיד אני מוותר, או להגיע לאיזה פשרה כזאת. שאלה אם אתה חושב שיש איזה קשר לשביעי לעשירי, למה שקרה פה בשנה הזאת, או ש... לא, קודם כל, הדברים ידועים כאילו, לא צריך לחזור עליהם, מה שנאמרו, העובדה שאנשים איימו בסרבנות, ואז עודד את העובדה שהסיפור הזה היה על השולחן והופיע גם בחומרים מודיעיניים כידוע, אז זה ברור, אבל זה הצד הכי נורא של האירועים ההם, כלומר שמבחינתם לפרק את הכל, כמו שאמרת, המשפט שלמה, לא חשוב של מי שיחתכו את התינוק. אבל הם יגידו גם הפוך, כאילו צריך להגיד, אתה יודע, ששני הצדדים יגידו שאף אחד לא רצה לוותר על התינוק. אז אני חוזר על יסודות, דיברנו קודם על יסודות התפיסה הצבאית, שהם להבין מהו האויב, מהי הכרעה, מהי מלחמה, מהו האויב, מהי מלחמה, מהי הכרעה, מהו ניצחון, זה צריך להיות דברים פשוטים ובסיסיים. אותו דבר בתפיסה המשטרית שלנו, מהו משטר חופשי? אם אתה רוצה, אסף, לחיות במשטר חופשי, מה המשמעות של זה? עכשיו, גם פה, שוב פעם, נכנסו 1,001 מושגים, לא שערום אבותינו במדע המדינה ב-200 שנה האחרונות. כאילו אתה נכנס היום לאוניברסיטה העברית או לאיזשהו מקום, אומרים לך דמוקרטיה מהותית. אני אומר, מה זה, מה? איפה הבאתם את זה? תחפש את זה באנגלית בגוגל. כאילו, מאיפה זה בא הדבר הזה? עכשיו,
עכשיו, יש פה עולם שלם של מושגים, שהשמאל הרדיקלי הנחיח כאן, מחנך כאן, כבר עשרות שנים אגב, הם כותבים פירות של עשרות שנים של חינוך משובש מהסוג הזה. אז שוב, באיזה מדינה אתה רוצה לחיות? ששלושה אנשים יחליטו בשביל 10 מיליון אזרחים? כלומר, שיעמדו 3 שופטי בג"ץ, והם יחליטו בלי שום סמכות על עצם ההתערבות, בלי שום סמכות על כלי ההתערבות, על דרך ההתערבות. הם פוסלים חוקים, הם פסלו שנה שעברה, אסף, לפני שנה וחצי, חוק יסוד, כאילו אם יש יום עצוב בתולדות החברה הישראלית, זה היום הזה, שקמו 15 אנשים, אני לא יודע איזה קפה הם שתו בבוקר, כאילו, אני אומר את זה כי כאילו הכל שרירותי גם. אתה מבין, באו 15 אנשים, ספציפית על אותו פצ'ופצ'יק של עילת הסבירות, הכלום והשום דבר ששינינו באותו זמן בכנסת, על זה היו כאילו 8-7, כאילו 8 שהיו נגד 7 בעד, אבל בעצם אם תקרא את פסק הדין, 12 מתוך 15 אמרו, אנחנו יכולים לשנות חוק יסוד. כאילו 12 אנשים קמו בבוקר, מי האנשים האלו? כאילו, מה הם אמרו? שבנסיבות הקיימות אנחנו יכולים, או שאנחנו יכולים תמיד? לא, אני אומר שהם אמרו שבאופן עקרוני, להפך. בגלל שהם חוקה, בגלל מה? בנסיבות האלו, נימוקים, לא יודע, רגע, שלל נימוקים יש, אבל אני אומר, קודם כל השורה התחתונה, אפשר פה להתפלפל, לא יודע מה מסגרת הזמנים מבחינת הזה, אבל אני אומר, לגבי סבירות הם אמרו, היה מחלוקת 8-7, האם להתערב כאן? 8 קבעו שיש לפסול את החוק. בכללי 12-3. אבל זה ש12 איש אמרו, בארץ הזאת, 12 בני אדם מבחינתי, חשבו שהם יכולים לבטל חוק יסוד. עכשיו, למה אני אומר? למה זה כל כך חמור? כיוון שאנחנו בוגרי המהפכה האמיתית, היחידה שהייתה פה בתחום, אומרים מהפכה משטרית, מהפכה זה הכל דברי הבל. אנחנו הרי רוצים לחזור לדמוקרטיה קלאסית. מי שעשה פה מהפכה, וקרא לה מהפכה, היה פרופסור ברק, והוא קרא לה מהפכה החוקתית. ובלב המהפכה החוקתית, המסד שלה היה, שאומר, הנה, הצבעתם על 2 חוקי יסוד, 92 עוד ממשלת שמיר, 2 חוקי יסוד, וכיוון שכך, אז עכשיו הם מעמד חוקתי, אף אחד בכנסת, אני חושב שעד היום יש 1,000 חברי כנסת כיהנו, תשאל את כל 1,000, כלומר, נפטרו רבים, האם יש פעם חוקה? לא, היה הרי אספה מכוננת, והיא עברה לאספה מחוקקת בלי להחליט על חוקה, ועשו ועדת הררי, כי בן גוריון החליט שזה טוב שיהיה תורה שבעל פה, שהפה זה הפה שלו כמובן, והכל בסדר, ולא היה חוקה וזה. אבל החליט אהרן ברק, הם חוקי יסוד, הם כבר חוקי יסוד חוקתיים. עכשיו הוא בנה קונסטרוקציה שלמה. מי שהבינה את זה אז, המעטים שהבינו את זה אז, כמו רות גביזון, אמרה לו, אתה שודד פה את הציבור. איך קרא לו המלומד השופט פוזנר האמריקאי? זה פיראטיות משפטית, זה פיראט משפטי. כלומר, למה? אז הוא אמר, יש חוקי יסוד, אחרי זה יש חוקים רגילים, אחרי זה יש חקיקת משנה, תקנות, יש רגולציות, יש כל מיני החלטות וכו' וכו'. אבל הקונסטרוקציה הזאת יצרה מצב שהוא אומר, אני יכול להתערב, כי הכנסת, איך הוא עונה לרות גביזון בזמנו, אהרן ברק? הכנסת נתנה לי את הכוח, כי יש חוקי יסוד, מה זאת אומרת? החלטתם חוקי יסוד, רגע, ואז מה קורה? שנייה אחת, רגע, ואילפו אותנו שנים שחוקי יסוד הם חוקה. יכולת אתה, אסף, להיות חבר כנסת, לקום בבוקר, אמר, אין חוקה לישראל, והיית צודק. אבל הם אמרו, לא, יש חוקה, זה מעמד חוקתי. ולכן לנו יש כוח לפסול. אנחנו בית המשפט העליון, הרי בית המשפט צריך לפסוק לפי חוק. הוא לא יכול להמציא, נכון? יש קייס, יש חוק. הוא בודק מי צודק לפי החוק, או האם עברת על החוק במקרה הזה. עכשיו, פה לא, אבל אמרו לו, יש חוקה. ואז גם חוק, אם הוא בסתירה לחוק, אנחנו שופטים על פי החוקה. ואז גם חוק, כמו בתי משפט, אתה יודע, בעולם, בתי משפט עליונים ששופטים. אז יש חוקה, אז המציאו חוקה וזה. אוקיי, אז אנחנו אמרנו, אני לא אגב, אני חושב שאסור להסכים לזה, אבל המחנה הלאומי זרם עם זה. אמר, אוקיי, אהרון, פרופסור ברק, יש חוקה, זרמנו. אז אנחנו גם מוסיפים חוקי יסוד לפנתיאון של החוקה. מוסיפים גם חוקי יסוד. הוספנו חוק יסוד הלאום, הם הוציאו לזה כרטיס צהוב. אמרו אם יהיה יישום וזה בסדר. היה חוק יסוד התקציב, אם אתה זוכר, נדלג על זה רגע. והנה בא חוק יסוד השפיטה, עילת הסבירות. אמרנו בסדר, יש חוקה. אז הנה החוקה. ואנחנו לא העברנו את זה ב-32 מול 23, ב-2 בלילה. חוק יסוד כבוד אדם וחירותו, שעל הפינצטה הזאת הוא העמיד את כל הפירמידה ההפוכה על הדבר הזה. לא. אנחנו עשינו את זה ביותר מ-61. ועשינו את זה לאור היום. ועשינו את זה אחרי דיון ציבורי, איך אמרת? דיון ציבורי נוקב אפילו. כולל זה. והם הלכו ופסלו את זה. איזה תעוזה יש לאנשים האלו? איך אדם קם בבוקר, אני שואל את זה במלוא הרצינות, ואומר, אני אפסול את החוקה. אתה יודע מה זה לשנות חוקה בארצות הברית?
צריך שכל הבתים במדינות, 75%, סיפור שלהם, איך משנים חוקה. כן, אבל בישראל אין דרך לחוקק גם חוקה. למה? הנה לא חוקקו בסוף, איך הם מחוקקים חוקה? סליחה, בסדר, אבל חוקקו בפועל. אם אתה אומר פוס, נחזור ל-91. אם זה נכון, זה נכון. אם אתה אומר נחזור ל-91, נחזור ל-91. אז רגע, עכשיו אנחנו נסיים במצב שיש לנו כאילו ממשלה שנייה, יש לנו בית משפט מאוד מאוד חזק, אם אני מבין נכון. יש לנו גם ממשלה יחסית חזקה, רק הכנסת היא לא חזקה, נכון? אני צודק במה שאני אומר? יש לנו קודם כל קבוצה של אנשים שמסכנת את המשטר שלנו, את המדינה שלנו. היינו מאז ביטול חוק יסוד, שזה אירוע מגה אנטי-דמוקרטי, מגה. אנשים באים אומרים, אנחנו ה-forefathers שלכם. אנחנו האבות המייסדים שלכם. אנחנו נקבע לכם מה חוקי היסוד. מה חוקה. שוב אני אומר, זה אותם אנשים שאילפו אותנו שזה חוקה. זה לא יכול לעבור. ואחרי זה הגענו למצב, אם נלך במורד הזה, שהתגלשנו בו כבר מזמן לתחתיתו, אז תגיע אני יודע, לרונן בר. הוא מתפטר, הוא פקיד, כן? הוא מפקד, ראש גוף ביטחון. ואומרים לו, אתה מפוטר, על פי חוק. אי אפשר לקרוא את החוק אחרת, את סעיף 3 לחוק השב"כ. אי אפשר לקרוא אחרת. ואומרים לו, אתה מפוטר, וגם בנושאים אחרים לא צריך להיות שיקול דעת. הוא לא קובע מדיניות ביטחון. זה הממשלה, לשם כך היא נבחרה. אבל בנושא הפיטורים שלו בעצמו, יש לו מה לומר. ואז הוא כותב מכתב, אני אפנה לפורום המתאים. אתה ראית את זה? סבתא שלי הייתה אומרת, ארסט, שמעת את הדבר הזה? סבתא אשכנזייה. שמעת ארסט, דבר כזה? הוא יפנה לפורום המתאים. מי זה הפורום המתאים של ראש שב"כ אם לא ממשלת ישראל? אצל מי עובד ראש שב"כ? אם לא אצל ממשלת ישראל. אוי ואבוי לנו. מה זה, מיליציה פרטית? עכשיו בא בית המשפט העליון, מגבה את זה, כאילו מה הוא עושה בעצם? הוא מנחס לעצמו את גופי הביטחון, כאילו הם כפופים אליו. כאילו הם יקבעו מה שעשו לפני 7 לאוקטובר, למי אתה תקשיב, המפכ"ל? למחוקק או לבית המשפט? בית משפט יש לו תפקיד אחד בדמוקרטיה, אסף. והוא חשוב מאוד אגב. אנחנו מאוד לא רוצים את ההתנגשות, כי חשוב לנו שמעמד בתי המשפט יישמר. כי אנחנו רוצים שאם אני רב איתך, יש לנו משטרה ללכת אליה. יש לנו בית משפט ללכת אליו. זה מאוד חשוב בחברה. שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. אוי ואבוי אם זה ייפול. אלוהים במשפט ייסד הארץ. אוי ואבוי אם זה ייפול. זה חשוב מאוד. אבל איזה בית משפט אנחנו רוצים? בית משפט שנוטה לאובייקטיביות, ושעוסק בדבר העיקרי. האם פלוני עבר על החוק? לא באוליגרכיה, לא דם כחול של שופטים שהם מעל החוק. אז מה קורה בשנים האחרונות? יש חקיקה שיפוטית, הם קוראים לזה. יש לי, אני לא יודע אם הציבור מכיר את המושגים. זה מצחיק, זה עצוב, כן? זה באמת, זה קומדיה טרגית. רגע, אני רוצה להקשות שנייה במשהו. יש את הרפורמה שלוי ניסה להעביר. כן, אני לא יודע אם אני שולט, אבל להבנתי, בוועדה למינוי שופטים, הוא רצה שיהיה לו רוב, שבקואליציה, הקואליציה יכולה למנות את כל השופטים. עכשיו, אני בתור איש של כלכלה חופשית, מה שאמרתי לך ככה אוף די רקורד, ככה לפני, במהלך הפודקאסט, שאני מאוד מאמין בשוק חופשי וכלכלה חופשית, ובזה שזה, לדעתי, כן, זה ערובה לכלכלה משגשגת וליזמות של האזרח ושל חיים טובים. נראה לי שאם קואליציה, לא משנה איזה קואליציה, יכולה למנות בקדנציה אחת את כל השופטים, היא יכולה, מה שנקרא, לשנות את הכללים לתמיד. זאת אומרת, יכול לבוא מחר איזה ראש קואליציה, אולי לא חבר כנסת, אבל איזה, לא יודע, מישהו שיש לו איזה 5 חברי כנסת קואליציה, ויגיד, אני רוצה עכשיו את השופט פלוני אלמוני, לא יודע, רומז זה מישהו, אני רוצה שהוא ימונה, כי הוא שלו. כאילו, השאלה אם יש פה איזה פתח לשחיתות שיכולה להוביל למקומות פחות דמוקרטיים, כמו שהם טוענים. כן, אז קודם כל זה לא מה שהוא רצה, וגם אי אפשר לעשות את זה לאורך שנים, כלומר, בסוף יש קדנציות גם לשופטים וגם לממשלה, ולכן זה, באופן טבעי, זה לא בדיוק כמו שתיארת את זה. אבל אני מתחיל שוב במהנחת היסוד. איך אתה רוצה ששופטים ייבחרו? מי מבחינתך הגוף שבוחר עובדי ציבור? לא משנה, אגב, אם הם שופטים או פקידי ציבור אחרים, אם לא הציבור. סליחה, בית המשפט וייעוץ משפטי וכולה, אדם לא פתח משרד עורך דין פרטי או משרד בוררות פרטי. הם עובדי ציבור, לא לחינם. בית משפט העליון בכל מדינה דמוקרטית, בכל מדינה דמוקרטית, בית המשפט העליון, אם נדבר על העליון, אפשר לדבר גם בתים של אחרים, נבחר על ידי הציבור. בארצות הברית זה בקלפי. באים הציבור לקלפי בחלק מהמדינות, אני מדבר על בתי המשפט העליונים במדינות ארצות הברית. בקלפי זה נשמע הרבה יותר הגיוני. או בקלפי, או דרך נציגי הציבור. לא, זה לא חשוב. הכוונה, הציבור בוחר בין דרך נציגיו, אז אם בבית המשפט העליון הפדרלי, אז זה הנשיא באישור הסנאט. בסוף זה נציגי הציבור. זה לא סותר בכלום את העצמאות שלהם. שופט אחרי שהוא נבחר, הוא מחויב לחוק. זה הדבר היחיד שהוא מחויב לו. ואם הוא יעבור על החוק, הוא צריך להיחקר ולהישפט בעצמו. אין אדם שמעל החוק. הוא מחויב לחוק, הוא מחויב למה שהחוק קובע וכו', והוא אדם עצמאי. אחרי שהוא נבחר, אף אחד לא יכול לפטר אותו.
באופן, שומרים על עצמאותו אחרי שהוא נבחר, ולמכן הוא הורשע, ודברים מהסוג הזה, כמו שמופיע בחוק הזה. אבל בסופו של דבר, אז ועדה למינוי שופטים, היא בעצמה, הגוף הזה. מה הבעיה? אבל עד היום, עד מה שניסה לעשות לוין, עד החוק האחרון, שגם הוא פשרה על פשרה על פשרה, מה הבעיה? הבעיה הייתה שלהפך, שיש מיעוט אנשים שהם לא נבחרי ציבור, קרי השופטים, שתמיד היה להם רוב. כלומר, היו שם 3 שופטים של בית המשפט העליון, היו שם 2 נציגי לשכת עורכי הדין, שהוא גוף, גילדה, אתה יכול לחשוב עליה ככה או ככה, היא ללא ספק לא מייצגת את הציבור הרחב במובן הזה. לא, גם שם יש ניגוד עניינים מאוד ברור. זה מעבר לניגוד העניינים הברור, ואם כבר דיברת על השפעות על שופטים, אז יש שם 5, יש שם נציג אופוזיציה, שבמקרה והשמאל הוא באופוזיציה, אז יש להם גם נציג אחד כזה. בדרך כלל, בין 5 ל6, לפעמים 7 אנשים הם היו, אם גם השר, כמו אצל ניסנקורן, גם השר הוא מהשמאל, אז יש להם גם שר ועוד חבר, אז יש להם 2. אז אנחנו באירוע של 9 אנשים, שמתוכם לאורך שנים תמיד היה מעט. עכשיו זה לא רק זה, בסוף אתה מחוקק, לא בחלל הריק. אנחנו בוגרי רותי יש לה אג'נדה, הזכרנו פה את רות גביזון, אנחנו בוגרי המצב הזה שבא ציפי לבני, לא עמית הלוי, בא ציפי לבני למנות את רות גביזון, לא תאמר איזה מישהי פה אני יודע, איתמר ג' ואין שום בעיה באיתמר ג', להפך. אבל היא באה, היא מקימת אגודת הזכויות האזרח, אישה ליברלית, רות גביזון. ואהרון ברק אומר, היא לא מהמשפחה, כן? מה זה היא לא מהמשפחה? מה זה עניין משפחתי? מה זה עניין יש לה אג'נדה? אז כל השנים היה הפוך, היה עריצות המיעוט, גם במינוי, כלומר מינוי, ולא סתם זה, העסק הזה שובת, כל הזמן וכו' וכו'. אז ההצעה, אז אני אומר שוב, לפני מה שאתה אמרת, הנחת היסוד בדמוקרטיה היא שגם שופטים, כמו כל עובד ציבור, צריך להתמנות על ידי הציבור. על ידי הציבור. עכשיו אפשר לעשות את זה באופן שזה, אם אתה אומר, אנחנו רוצים לא יהיה קדנציה אחת שתקבע לדורות. אפשר לחשוב על כל מיני דברים, וההצעה בסוף של, ההצעה שעברה בסוף, בקדנציה הזאת, שתחול רק משנה, לא, שבעצם היא יצרה זכות וטו הדדית. אני עצמי לא חשבתי שראוי ללכת בדרך הזאת, אבל זאת הצעה בסוף שהעבירו יריב ושמחה. רגע, זה הצעה של יזהר שי ודדי שמחי? שעברה עכשיו ברוח ההצעה של יזהר שי, נכון, עברה ההצעה הזאת, שהיא עברה באמת, היא תחול מהקדנציה הבאה למינוי שופטים, אנחנו במצב הפוך לחלוטין. פשוט החליטו כמה אנשים, לא לחינם, הרי זה הכל שרשור אחד. זה התחיל במינויים וממשיך בהתערבויות השרירותיות של בית המשפט העליון, לא משנה אם זה סבירות או מידתיות. כל זה כלים שרירותיים, ככה לא צריך לראות חוק, חוק צריך להיות ברור. בית משפט צריך להקפיד על החוק, הם יצרו מרחב עמום, מכוון, שמאפשר להם לשלוט. הם לא נבחרו כדי לשלוט, הם נבחרו כדי לשפוט. תגיד לי עכשיו עוד שאלה, יש לך איזה רגע, ככה שיהיה מעניין, לא יודע, איזה רגע אישי עם נתניהו, שאתה יכול לספר עליו, לא יודע, שאתה מדבר איתו 1 על 1, לא יודע, משהו מעניין. דווקא נתניהו. כולם. הייתי שואל על יאיר לפיד, אבל לא יודע, זה גם אולי היה מעניין, אבל אתה יודע. בקדנציה הזו, דווקא במהלך המלחמה היו לנו לא מעט פגישות, יחסית, חבר כנסת. כן. כאילו אתה בא, נגיד, ומתנגד לגיוס מילואים. לא קוראים אליך, מה שנקרא, לבוא שנייה, להבין, כאילו, להסביר לך, תקשיב, אתה לא רואה את כל התמונה, אתה כן רואה את כל התמונה, בוא. לא חייב. כן, כן, לא, זו שאלה טובה. זו שאלה טובה. תראה, אני אומר לך, אני אשתף אותך רק בהרגשה שלי, אני פשוט לא אוהב אני לא צריך את התוכן. אני לא חושף, כן, אני לא מדבר על שיחות שהיו בתוך החדר, והיו כמה שיחות כאלו מעניינות בשנתיים האחרונות, שיש בהם אולי פלפל, אבל אני שם 1 על 1 מאוד מקפיד על זה, כן, מאוד מקפיד על זה, שאני לא מוציא משיחות פרטיות, וגם אם היה שם עוד אדם, או לפעמים לא זה, אני כן יכול לומר לך, אני תמיד בלימוד זכות קבוע, כלומר, גם כשיש לי ביקורת, אמרת גיוס מילואים, או תוכניות הכרעה, או זה, אני תמיד בלימוד זכות קבוע, בסך הכל אני לא רק בגלל הקושי במילוי תפקיד של ראש ממשלת ישראל, ולא רק בגלל הלחצים הכבדים שאני הייתי שותף להם, כלומר, שבלינקן מגיע והוא מאיים איומים
אם הציבור הישראלי היה שומע את הדברים, זה תצילנה אוזניו, כלומר... בלינקן זה... אנטוני בלינקן, מזכיר המדינה בממשל ביידן, כן, כן. אז ברור שביבי נתניהו עומד ומגן על האינטרסים, כמו שהוא אחרי זה פרסם את זה, וזו הגרסה רכה של הדברים. אמרתי לבלינקן, אנחנו נילחם בציפורניים, כן, אם לא יהיה זה. אז אני אומר, אז קודם כל יש לי מראש הערכה רבה לעמידה הזאת בלחצים. אני גם חושב שאם לוקחים במקרה הזה, כיוון שאמרת נתניהו, אז את המקרה של נתניהו, שנמצא לבושתנו 3 פעמים בשבוע בבית המשפט, גם במהלך מלחמה, אירוע של חסר תקדים, שאין לו אח ורע ולא היה צריך לקרות. אז כמות הלחצים, רק שתבין, היום שאנחנו רואים את התמונה, אנחנו בוגרי תיקי נתניהו היום. כלומר, אנחנו כבר שומעים את מיכל אילם, אני יודע, אחת החוקרות שאומרת, ביצענו עשרות האזנות סתר לא חוקיות לראש ממשלה, זה דבר שאפשר לדמיין בכלל. ורואים את כמות הלחצים שיש על האיש הזה, ואת מה הם לא עושים כדי לא רק לבזות אותו, וזה להתעלל, התעללות על מלא, מה שנקרא, וכל האמצעים כשרים, כל הפשפשים כשרים, כל עדי המדינה כשרים. לא רגע, אבל בכוונה הולך למקום. ולכן אני אומר, אני על כל, כאילו יש לי, עלו לי, שאלת אותי פגישות עם נתניהו, אז עלו לי סיטואציות. מה מרגישים לא יודע, כמה זמן. מורכבות, רבע שעה יושבים עם ראש ממשלה, בזמן מלחמה, איך הרגשה, אז אני אומר, אני באתי במלחמה הזאת מעמדה, בסופו של דבר, מעמדה ביקורתית, במובן הזה, שהייתי בהלם איך לא... למה לא מכריעים, כאילו? כאילו, אני מודה שאני הייתי מתרגש, כאילו, הייתי לא, אני תמיד יש לי יראת כבוד וזה. אני אומר, לכן אני אומר יותר מזה, אסף, אני אומר, אני באתי מעמדה ביקורתית. 1 ועוד 1 זה 2. זהו. תעשו 1, 2, 3. מה שצריך לעשות. כאילו, זה התמונה שאתה רואה? מה שהיה אפשר לעשות, כן. מה שהיה אפשר לעשות, ואני יודע שאפשר לעשות. ואני הכרתי את יחידות צה"ל, כלומר, ידעתי מה באמת אפשר היה לעשות ברמת יחידות השדה, למרות כל החוסר באימונים ולמרות כל זה, ואיך אפשר לסגור את הסיפור הזה של חמאס, ומהי תוכנית האלופים, ואיך עושים מצוב, כל זה אפשר לעשות. לכן, אגב, מאוד הופתעתי במרכבות גדעון שהוגש להם, ולכן התפוצצתי ובאמת הצבעתי נגד, ולא יכולתי לתת יד לדבר הזה. אבל אני אומר, אחרי כל זה, בסוף אתה יושב עם ראש הממשלה נתניהו, אתה אומר, יושב לפניך האדם, שחוץ ממה שהוא עומד בלחצים חסרי תקדים מבחוץ, וזה היה חסר תקדים בתולדות מדינת ישראל, כולל אמברגו נשק אמריקאי, דברים שלא היו מעולם. לא, ואחרי זה בטראמפ קיבלנו צ'ק פתוח. רגע. טראמפ יש לחצים מסוג אחר. עיין ערך קטר, טורקיה, דיברנו על זה בהתחלה. אבל זה דבר אחד. אני מזכיר לך שאתמול ראש הממשלה הוציא עמדה, אני חושב שזה היה פעם ראשונה בעידן ממשל טראמפ, שהוא מתנגד לעמדה שהוציא הנשיא טראמפ על ה-BOP, על ה-Board of Peace, שקטר וטורקיה חברים בה, הוא הוציא עמדה רשמית, שזה לא תואם עם לשכת ראש הממשלה, שהוא מתנגד, והוא מבקש משר החוץ לדבר עם מזכיר המדינה, כלומר, הייתה עמדה רשמית, ראויה מאוד כמובן, לנו אין הבדל אם זה הטיל הוא מתוצרת סונית או מתוצרת שיעית, לא משנה, מבחינתנו. השמדת ישראל זה היה משותף לקטר. ברור מה האינטרסים של קטר וטורקיה. זה לא טובתנו. האינטרס הוא השמדת ישראל, זה האינטרס. הכל שלב בהשמדת ישראל, מבחינת אלטני, מבחינת ארדואן, זה הדבר. ולכן הוא התנגד את זה. אני רק אומר, אם נחזור לנתניהו, בסוף אתה יושב עם אדם, וכמה שהייתה לי ביקורת על מבחינתי, התהליך, מה שהיה צריך לעשות במלחמה, היה צריך לעשות דברים מסוימים. בסוף אתה עומד מול אדם שהוא נמצא גם בלחצים עצומים מבחוץ, גם מלחצים עצומים מבפנים. כלומר, כל ראשי המערכות הללו, שאני פגשתי אותם בחוץ וביטחון, לא הייתי צריך להיות בקבינט בשביל זה. ראיתי אותם. את הקונספציה, את המיסקונספציה, את חוסר הידיעה מהי מלחמה, את חוסר הרצון להילחם, את חוסר הרצון לנצח, חוסר ההבנה, כל הדברים האלו קטנים. ועכשיו הם באים לראש הממשלה, והם לוחצים אותו לפעמים תנועת מלקחיים. כלומר, בא ביידן מבחוץ, ובאים הם מבפנים. אני לא רוצה לומר שיתופי פעולה, אבל לחצים שהם בלתי אפשריים, ולזה תוסיף את העובדה, את כל מה שעושים לו, על חצי חמגשית ועל בדל סיגר, שלא היו מעיזים לעשות את זה, ואין לזה אח ורע, באמת. זה גם כתם נוראי על מדינת ישראל, כאילו בכלל שעושים על סיקור אוהד, או הענות חריגה, וכל הדברי הבל המשפטיים הללו, והופכים אותם לתיק פלילי, וכל זה עושים בשביל דבר אחד. בשביל להוריד אותו מהשלטון, כי הם רוצים להוריד אותנו מהשלטון. אותנו, הכוונה את הציבור. מה שהם עושים דרך בית המשפט, הם רוצים לעשות גם בפוליטיקה. שמעט אנשים יקבעו להרבה אנשים. ולכן הם מנסים. אחרי שאמרתי את כל זה, אז אני יושב... אחרי שצדקת בוועדת חוץ ביטחון וכאלה, היו עוד פגישות איתו או עם זה, כאילו. אז אני חושב שיש בעיות תשתית במדינת ישראל. כל הפגישות היו פגישות מאוד רציניות ומכובדות, ואני אומר שוב, אני בא ביראת כבוד, וגם, שוב אני אומר, ביראת כבוד אמיתית גם, כי באמת אני חושב שהוא עומד בלחצים שלא היו כמותם, ולכן תמיד, כשאני נכנס לחדר, אני אומר,
ואני אומר לו את זה גם הרבה פעמים. הוא אומר לי, מה שלומך? אז אני אומר לו, מה שלומך אתה? כאילו, אני לא רואה את עצמי, תמיד אני אומר, אם הייתי בעמדה שלו, אולי הייתי קורס מזמן, בכמות כזאת של לחצים. אז אין לי, אני לא בא מעמדה של, אתה יודע, איזה מישהו מבקר מהחבובות, אתה יודע, עומד שם בצד ומבקר מבחוץ. אני אומר, זה אירוע גדול, מורכב מאוד, קשה, ועם זאת התוצאה, כמו שאמרתי לך, ואני לא מסתיר אותה, גם לא הסתרת אותה מראש הממשלה, התוצאה לא טובה. התוצאה בעזה הייתה צריכה להיות הכרעה. גם בחיזבאללה, אגב. העובדה שחיזבאללה על הרגליים, עם 25,000 לוחמים, עם עוד 25,000, 30,000 במילואים, עם שליטה מלאה בכל הכפרים בדרום לבנון, עם שרים בממשלת לבנון, עם חברי פרלמנט, הם הראשונים שהיו צריכים מסוכלים. הראשונים, כדי לבטא שלא תהיה פה שליטה של ניאו-נאצים. שוב אני אומר, ההבהרה האידיאולוגית הזאת, הדיפלומטית הזאת, כלפי כל העולם, שאנחנו לא מוכנים יותר שהמשטר הזה, משטר מהסוג הזה, עמדות שליטה מהסוג הזה של אידיאולוגיה ניאו-נאצית כזאת תהיה on earth, באיזשהו מקום. זה היה חייב להיות מאוד ברור, והמעשים היו צריכים להיות בהתאם. ולנו אין אוקיינוס אטלנטי. כן. כלומר, לנו אין פה איזה, אנחנו פה. זה דקה משדרות וזה דקה ממטולה. אפרופו לחצים, טראמפ, כאילו ככה התפרסם, שהחתן שלו, וזה, כאילו אחד עם סעודיה, יש לו איזה קרן השקעות, אחד עם קטר. הם עמדו בפוקס, כן. עכשיו, ויש לנו גם את הנושא הזה של הקטרים אצלנו בלשכה, ואני לא מכיר את כל הפרטים, אני רק אומר שיכול להיות שהקטרים, ונקרא לזה הערבים, עלו על איזה באג בדמוקרטיות, שהם יכולים למצוא בן אדם, להגיע לסביבה הקרובה שלו, לפתוח איתו איזה קרן השקעות, איזה חברה, דרך מישהו אמריקאי, דרך מישהו כזה, ולהשפיע עליו, וככה להגיע לאנשים הכי חזקים בדמוקרטיה. ואם אתה מדבר על קצת אנשים שמשפיעים, אז פה זה עוד יותר קצת אנשים, והם גם ערבים, והם משפיעים על האנשים האלה. שאלה כמה זה מסוכן לדעתך. מסוכן, צריך, א', ברור שמסוכן, ברור שבארצות הברית זה מגיע לממדים כלומר, אני לא צריך לייצג אותם, הם עמדו בנפיליטי ב-60 hours, ב-60 minutes, סליחה, בתוכנית הטלוויזיה האמריקאית, ואמרו גם ג'ארד קושנר, גם סטיבן וויטקוף, דיברו בגלוי על העסקים שיש להם, כמו שאתה אומר, עם משטרים כאלו ואחרים. זה דבר שלא אמור לעבור, השקעה קטרית, אני לא נכנס פה לפרטים, כי זה לא אירוע, אבל ברור שהיה לוויטקוף מלון שנקנה, וברור שהיה לזה, כל הדברים הללו, הם ללא ספק קיימים. כלומר, אז אולי אנחנו במקום שאין לנו שעכשיו טורקיה וקטר עכשיו נמצאות פה, ויש פה מישהו שהאינטרס שלו, הוא לא יודע, הוא לא קשר. לא, קודם כל, ברור שזה לא... ברור שזה המטרה שלהם. לא אמור לעבור גם, לא, גם המערכת העסקית הזאת, היא לא קשרה ולא אמורה לה, היא לא קשרה במובן הזה שהיא לא יכולה להיות בערבוביה, היא לא יכולה לשמש בערבוביה ביחד עם אינטרסים מדיניים משמעותיים שיש לנו, וזה, זה לא אמור לעבור. זה דבר אחד, וזה ברור. אבל אני אומר יותר מזה. בכלל, תפיסת העולם, כמו קטר וטורקיה, קטר עושה את זה שנים, אני מזכיר לך, השקעה באוניברסיטאות. מה יותר רחוק מזה כאילו, כן, ברור. וכמה זה נראה רחוק, כמה זה משפיע. כאילו משקיעים באוניברסיטאות, והיום בקמפוסים, שאתה מדבר על אחוזים של תמיכה בחמאס, לפני, עזוב שנייה, תמיכה פלסטינים, לא פלסטינים, ילדים רעבים, לא רעבים, כל הצ'יזבטים האלו. אני מדבר על תמיכה בחמאס, וכל זה היא לא תוצאה של עכשיו איזה קמפיין שעשו עכשיו. מדבר על השקעה הרבה שנים. אז אנחנו עושים כאילו ברית עם השטן. של מיליארדים של דולרים. לכן ברור לגמרי שקטר היא ברור שהיא חלק מהכוחות הסתניים, ברור. הם רוצים להשליט את השריעה על כל העולם. עכשיו יש להם חליפות יפות, יש להם כסף, הם משקיעים פה, משקיעים שם, כל זה... כל הבקלאות האלו של המזרח התיכון, הן לא רלוונטיות בתרבות הערבית-מוסלמית לדבר העיקרי. הדבר העיקרי הוא ברור, ואחרי זה צריך סבר, צריך סבלנות, וצריך תקיע, וצריך להטעות, כל הדברים האלו שימשו תמיד. אתה יודע, מדברים על איראן עכשיו, זה מה שעשה חומייני בכל השיטות כדי להשתלט בשנים שהוא תוך כדי ההשתלטות, ולפני כן עשה את זה כל הדברים ידועים באסלאם. באסלאם המטרה מקדשת את האמצעים במובן הזה. ולכן בזה אין שום חדש, וברור שצריך להכריז. אני הנחתי חוק על שולחן הכנסת, מקווה שיבוא לדיון ממש בשבועיים, 3 הקרובים, על קטר כמדינת אויב. כלומר, להגדיר מהי מדינת אויב, לא רק על קטר. להגדיר בכלל מהי מדינות אויב ומהי מדינות עוינות. אתה מאמר שהוא יעבור על קטר? אני מאמר, תראה, עד עכשיו זה לא היה, לא צריך להאשים אף אחד שעשה פעולה. משה סעדה ניסה להעביר משהו. כן, גם משה, אני לא הכרתי את זה, והעירו לי כבר על זה, ויש לו גם איזה חוק, החוק שלי קצת
שונה מבחינה זאת שהוא מגדיר הגדרות מאוד רחבות על שני מעגלים, גם על מעגל המדינות, מה שנקרא מדינות אויב, גם על מעגל שנקרא מדינות עוינות, שזה שני סוגים שונים, ומגדיר מתי אתה תומך באופן ישיר בטרור, מתי אתה רק משמש כמדינה שהיא תומכת באופן עקיף, דרגות שונות, ובמילה דרגות שונות באיסורים של הקשר איתם. וזה חשוב מאוד, עד עכשיו, אבל צריך לומר ביושר, אתה יודע, באים בטענות, זה רק בגלל נתניהו. יש נתניהו, אז יונתן אוריך, פתאום נהיה אירוע. אני אומר לך, אסף, רבים מאוד מבחירי, מהלשעברים במערכות הביטחוניות, שיודעים הרבה יותר מיונתן אוריך, מה שהוא לא ידע ולא ידע לעולם. תמיד אומרים, קודש הקודשים של מדינת ישראל, לשכת ראש הממשלה. קודש הקודשים באמת של מערכות הביטחון במדינה. מערכות הביטחון... זה עצוב מאוד. רגע, והם היו בקשר עם קטר, ואף אחד לא חקר, והסעיף הזה, בחוק העונשין של קשר עם סוכן חוץ, איך אמר לי המשנה לפרקליט המדינה, לא הופעל אף פעם, לא חקרו, לא זה, בהקשר הקטרי לא. אז עכשיו יש נתניהו, אז פתאום, איך אומרים, אני חושב שהתחקיר שהיה ב-24, לא יודע אם ראית, לפחות לגבי פשן ואיינורן, לא כזה בקיא, התחקיר שהיה שם ב-24, היה שם הודעות מטלטלות. לא, אז אני אומר לך, תשמע, אנחנו בוגרי דיסאינפורמציה, היו ידיעות מטלטלות על שרה נתניהו, זה נשאר עם רווח הנגשית בסוף, כל השבע האשמות. לא, יש הבדל בין קטר לבין, לא יודע, אז לכן אני אומר, יש פה... בין תיק 1,000 או 4,000, אתה יודע, דברים כאלה. אבל אין הבדל בדבר אחד, המוטיבציה. יש מוטיבציה אחת, וזה להפיל את נתניהו. אגב, המוטיבציה היא לא בגלל שנאת ביבי או שרה, הם לא מעניינים אותם. המטרה היא השלטון. ולכן הכל מותר. וכשאתה רואה אכיפה בררנית, אם היית אומר לי, עמית, תקשיב, במשך שנים אנחנו חוקרים כל מי שבקשר עם קטר. פה היה לשעבר במוסד, פה היה לשעברניק בצהל, פה היה לשעברניק ב-8200. אנחנו מיד חקרנו ובדקנו ותשאלנו, וסוכני שב"כ עברו על המידע וגילו שזה בסדר, ועבר צנזורה, ועבר פה, ועבר שם, וכל דבר. אבל נדה, כלום. כולם שתקו לאורך שנים. פתאום יש נתניהו, אם זה כתוב לנתניהו, אם מישהו עושה אפצ'י ליד נתניהו, אם הוא עובד שלו, אם הוא זה, מה זה עובר? אז אני לא, אז קודם כל אני לא מתרגש מהאינפורמציה, כיוון לא יודע, אני עכשיו קראתי, רק השבוע, שהשופט מזרחי אומר על אותה פרשייה, כאילו על ספיחי אותה פרשייה, שמי שיקרא את החומר הוא תצילנה אוזניו, ככה כתב השופט מזרחי, שעוד מחפשת מהי העבירה. בכל זאת שופט בית משפט בישראל וכו' וכו'. אז שוב אני אומר, אז אני לא ממהר, אתה יודע, לקבל, כי יש הרבה דיסאינפורמציה, בעיקר בכל מה שנוגע לנתניהו, זה מחלה כזאת, אתה יודע, יש בפרקליטות, יש בכניסה את הפסוק הזה על הקיר, ביבי ביבי תרדוף. זה ככה, זה פעם היה צדק צדק תרדוף, עכשיו זה ביבי ביבי תרדוף. בסדר. טוב, נסיים באופטימיות ככה, מה אתה יכול ככה להגיד? לא יודע. קודם כל, אני רואה פה, אומר את האמת, אני רואה פה פסימיות, איך שאני שומע מדבריך, אני לא רואה שהתעוררנו מהקונספציה, אני רואה שהפסדנו לחמאס, אני מאמר, אני מקווה שאני טועה, אני מאוד מקווה שאני טועה, שאנחנו נראה את קטר, לפחות קטר בתוך עזה, מה שלא ייתן לנו לנצח. לא יודע, יש לך איזה משהו אופטימי להגיד, איזה תוכנית, איזה משהו, איך אנחנו נראה את זה? אתה רואה רווק בן 30. בסוף אני רואה חתונה. אתה רואה חתונה, נכון? בסוף צריך אחד אתה רואה חתונה. אצלנו צריך בסוף אחד, זה ההבדל. אתה רואה חתונה, נכון? אתה אופטימי. עכשיו, למה אתה אופטימי? כי ראיתי את זה הרבה פעמים קורה. א', ב', אתה יכול לזהות, מעבר למה שנראה בחוץ, אתה יכול לזהות את כוחות העומק, את זרמי העומק, שהם חיוביים. עכשיו אני רוצה לומר לך, שאני אופטימיסט לגמרי. אופטימיסט מושבע. כל מה שאמרתי כאן, שהיה נשמע לך פסימי, זה היה בגלל שאני ריאלי. לא קשור לפסימי אופטימי, קשור לריאלי. ודווקא אם אתה אופטימי, כלומר, דווקא אם אתה מאמין בשינוי, ואני מאמין בשינוי, ואני יודע גם שהוא יקרה, אתה צריך להיות ריאלי. כי אם אתה מוכר אשליה, אז אנשים אומרים, הכל בסדר. למה צריך שינוי? אפשר לחזור, אפשר להשתזף בחוף זיקים, אפשר לנסוע ברכבת מסדרות לתל אביב, והכל בסדר. לא, לא הכל בסדר. אבל זה שאני ריאלי, זה לא הופך אותי לפסימי. אני ריאלי, אני חושב שבסדרת הפיקוד הבכיר במערכות הביטחון עדיין פוסה הקונספציה, כלומר החשיבה בדבר אין מלחמה, אין אויב, ממילא גם אין ניצחון ועולם מושגים שלהם, אבל אני מאוד אופטימי, כי אני במלחמה הזאת גם פגשתי את העם, את הפרלמנט האמיתי, את הדור הצעיר, את החיילים, חלקם נפלו, חלקם נפצעו, רבים אחרים, הרוב המכריע איתנו, והם עם מחשבות חדשות, עם רוח חדשה, וגם עם מחויבות ומסירות אחרת. והם העתיד. ולכן הם, אני חושב, הפוטנציאל לשינוי אמיתי, לא שינוי קוסמטי, שינוי מן היסוד, אם מדברים על שינוי בתחום הצבא והביטחון, או בתחום המזרח התיכון והאויבים שלנו, שינוי מן היסוד, לא תמונת ניצחון. ניצחון.
גם בתחום המשטרי, אני אומר לך, אנחנו בעלייה. זה נכון שאם היו 90 ח"כים היום בכנסת שהיו מאמינים ברפורמה כמו שצריך ולהחזיר את המדינה לעם ואת הדמוקרטיה לאיפה שהיא צריכה להיות, אז היה אחרת. אבל אנחנו בתהליך שבו הדור הצעיר מבין יותר, מאמין יותר, נחוש יותר, עם עמוד שדרה יותר גדול, עם עולם מושגים מתוקן יותר, ולכן אני אופטימי לגמרי שהשינוי בו יבוא. נכון, אנחנו בתהליך, אמרתי לך בתוך יודע הדברים, השמאל הרדיקלי היום קוצר פירות של עשרות שנים. וזה תהליך בעיקרו של למידה, של הבנה. אני מאוד אופטימי ביחס לתהליך הזה. אני מאוד חושש מחר בבוקר, מחרתיים בבוקר, זה נכון, האתגרים הם לפנינו, כלומר, לא מאחורינו. אני מאוד חושש בעיקר מהאשליות. מלומר ניצחנו, מלומר זה מאחורינו, זה לא. האם נעמוד באתגרים האלו? חד משמעי כן, תלוי רק בנו, לכן אני גם כאן בפודקאסט שלך, וזה, כמו שאתה אומר, לכל רווק ורווקה, תסתכלו פנימה, תאמינו בכוחות שיש בכם, תכירו בהם קודם כל, וגם תוציאו אותם אל הפועל. מבחינה חברתית, כל הכוחות קיימים. כל קצין היום, מ"פ, יודע שאם הוא נפגש עם חמאס, הוא מנצח אותו. הוא מנצח אותו. כל השאלה הייתה תפיסת הביטחון, כל השאלה הייתה האם התוכניות הכלליות היו תוכניות הכרעה, הם לא היו. כשהקצינים הצעירים האלו יגיעו, ואנחנו צריכים לדאוג שהם יגיעו, החשיבה הזאת תהפוך להיות חשיבה יותר נוכחת, כמו שהיום אגב, בתחום המשפט והמשטר, תשאל את אמא שלך, פתאום היא תאמר לך, כן, אקטיביזם שיפוטי, וצריך ככה, ומה זה היועצת המשפטית. אמא שלי, יש לה הרב עובדיה יוסף. אין בעיה, אין בעיה. אז אני אומר, תשאל אדם בציבור, תראה, היום זה הרבה יותר נוכח, השיח הרבה יותר נוכח והרבה יותר משמעותי. למה? כי הדברים יותר נידונו ויותר לובנו. אני חושב שזה ככה נכון גם לצבא, אז אני בעד אופטימיות, אני אופטימי. רק אנחנו צריכים לעבוד על זה כדי שהשינוי אכן יקרה. בעזרת השם, תודה רבה. אמן, תודה. תודה.